אני לא יודע אם לומר צהריים טוב או ערב טוב לכולם, בכל אופן ברוכים הבאים לדיון שלנו בדוח ועדת שישינסקי. כשאני קראתי על זה בעיתון, וזה כל הידע שיש לי, דרך אגב אני גבי מוצקין, אני ראש מכון ון ליר למי שלא יודע, אז אני הבנתי שמשהו כאן בסדר, כי משהו מותקף גם מהצד של אלי ההון, ומהצד שני מותקף גם מאלה שחשבו שהוועדה לא די רדיקלית, אז אולי צריכים לשקול איפה בדיוק האיזון הנכון. יש פה שאלה יסודית בחברה שלנו, שמה היחס בין יזמות וחברה. ביזמות, בכל יזמות, יש משהו מפורר את הקיים, ואנחנו בחברה מעוניינים לקיים את החברה, ולאו דווקא תמיד לחדש. יחד עם זה, בלי יזמות אי אפשר לחיות. יש גם את הבעיה של מה בעצם מגיע לחברה ולמדינה של אותה חברה, ומה למגיע לאנשים שהסתכנו והשקיעו, וזאת גם שאלה חשובה, ויש על זה הרבה דוגמאות בעולם. לכן כבוד לנו במכון ון ליר, שאנחנו יכולים לארח את הערב החשוב הזה, ואני מודה לכולכם שבאתם. בבקשה, אני רוצה להציג את פרופסור אריה ארנון, שהוא יגיד מילה בשם התוכנית לכלכלה וחברה. תודה גבי, וערב טוב לכולם. אנחנו רוצים לקיים דיון, רציני על השאלה החשובה והבוערת הזאת, שהשלכותיה יופיעו בחברה הישראלית במשך עוד הרבה שנים. שאלו אותי ברדיו עכשיו, אבל מדובר על דברים שיהיו משמעותיים בעוד 8 שנים או 10 שנים, זה בחלקו נכון, ובכל זאת זה דיון חשוב מעבר לעכשיו וכרגע. ההיבטים הכלכליים, המשפטיים, החברה, הפילוסופיים, שנעלה אותם לדיון במשך השעתיים וקצת הקרובות, הם כמובן לא חדשים, והם עוסקים בנושא שאנחנו חוזרים אליו הלוך ושוב מכל מיני כיוונים, והוא נוגע בצורות שונות למה צריך להיות פרטי ומה צריך להיות ציבורי בתחומים שונים של כלכלה וחברה, וכמובן גם בתחום הזה. הסוגיה שעלתה לדיון בעקבות הגילוי של המשאב הגדול הזה, ובעקבות הדוח של הוועדה, אני מעז לומר אפילו החשובה הזאת, חשובה מאוד, הוא דיון ישן בכלכלה, בפוליטיקל אקונומי, כמו שקראו לזה פעם, והוא בעצם משתלשל אל מה שקראו לו פעם דיון ברנטה. משאבי טבע, אלה שאליהם נולדנו ואותם אנחנו מנצלים, עליהם אנחנו משלמים, מעבירים רנטות, ואם זה היה פעם אדמה בעיקר, או הים שממנו לקחנו דגים, או מכרות שמהם קרינו דברים, אז חלק מהדיון הוא קשור בשאלות שעלו בעניין הרנטה, וזה הדיון הזה נמשך כבר יותר מ-200 שנה בין כלכלנים, ויש עליו ויכוחים גדולים מאוד. אני לא אכנס לדיון, אני לא אקח את הזמן של הדיון החשוב הזה, שעליו אני אומר רק עוד מילה אחת קצרה של הקדמה, והיא נוגעת לעניין של חוות דעת מקצועית או דעות מקצועיות של אנשים. האנשים שמדברים פה היום, הם כולם מדברים את דעתם הטובה ביותר, כפי שהיא נקבעת במוחם הקודח או לא, על פי הידע שהם צברו במהלך חייהם וכו' וכו'. חלק מהדעות שאנחנו קוראים אותם בתקשורת בימים האחרונים, זה לא חדש, אבל זה בולט מאוד בזמן האחרון, הן דעות שאנחנו יודעים שהן אולי לא דעתם המלומדת של הכותבים, אלא דעתם המשולמת של הכותבים, ומשולמת בהרבה כסף. וצריך להבדיל בין הדברים האלה, ועליהם נדבר אולי ביום אחר, אלא אם כן זה יעלה פה בהמשך. את הדיון אנחנו נקיים בשני סיבובים קטנים. בסיבוב אחד, פרופסור איתן שישינסקי יציג את הדוח של הוועדה לבחינת המדיניות הפיסקלית בתחום הנפט והגז הטבעי, שזה שמה רשמי, אבל היא העלתה עוד הרבה דברים אחרים על סדר היום, והוא יציג את הדוח של הוועדה בסיועו, ביחד, בתאום עם
מר שאול מרידור, שהוא סגן הממונה על התקציבים במשרד האוצר, הממונה השתתף בעצמו כחבר בוועדה, נכון? אני לא טועה. ואחרי ששניהם יציגו את דוח הוועדה, אנחנו נעלה לבמה ארבעה דוברים, שאני אציג אותם כשהם יעלו לבמה. כל אחד מהם יציג במסגרת זמן שהסכמנו עליה את דעתו המלומדת ולא משולמת, ואחרי זה נפתח את הדיון לשאלות גם לפרופסור איתן שישינסקי וגם למתדיינים השונים, ונקיים פה דיון תרבותי וענייני כדי שכולנו נפיק את המרב מהשעתיים הקרובות. אז אני מזמין בבקשה את איתן, אם מותר לי לומר ככה, להציג את דוח הוועדה. אפשר גם היום לשנות את זה, אבל... טוב. תודה שבאתם. כן, אמרו כבר שזה נראה כמו מגרש ביתי, אבל אנחנו נקיים דיון, אני בטוח ותהיינה שאלות. טוב, אני אספר איך אנחנו, איך שאול ואני נחלק את העבודה בינינו. אני רק אפתח ואומר כך. הוועדה מונתה באפריל על ידי שר האוצר. היא מנתה 5 חברים. כולם אנשי מקצוע. ממדרגה ראשונה. בכלל, אתם יודעים, לפעמים הכל, יש ימים או מקרים או אירועים שבהם אנחנו אומרים, הכל לא הולך טוב. יש אירועים שאומרים, הכל הולך טוב. זה משהו מופלא. בעניין הזה, בחברי הוועדה, אנשי אגף תקציבים, כל מה שהיה, אני רק יכול לומר, הכל נפל בצד הנכון. הכל היה טוב, הכל השתלב, כל הדברים השתלבו. ותכף אני אומר משהו לצוות שעבד על הדוח הזה, שבלעדיו הדוח לא היה מה שהוא היום. אגב, אני מפנה את כולם, כמובן באתר של האוצר, נמצא דוח הביניים, טיוטת הדוח, דוח הביניים, כולל נספחים, אין נספח משפטי, נספחים כלכליים, וסימולציות שונות שחלק קטן מהן יוצבו כאן היום. אני רק אפתח, ותכף אני אעביר את השרביט לשאול מרידור. אני רוצה קודם אולי באמת לומר בכל זאת משהו על הצוות שעבד כאן על הנושא הזה. אני אומר, היו חברי הוועדה, השמות מוכרים לכם, והיה צוות של משרד האוצר מאגף תקציבים, שכמובן ראש אגף תקציבים היה חבר ועדה, אודי ניסן, ושאול, סגנו, היה ממונה על האנשים שעובדים בתחום האנרגיה במשרד, וכולם אומרים שאגף תקציבים זה הסיירת של המטכ"ל. אני יכול לומר, אני ראיתי להם, כמו שאמרו, מי שאמר כבר, אני ראיתי להם את הלבן בעיניים. והעבודה שלהם, כולל אדם נוסף שאני רוצה להזכיר אותו, אלון פדן, שפשוט התנדב ועבד איתנו, תלמיד מצטיין מאוניברסיטת תל אביב, שעבד איתנו 4 חודשים. ללא הצוות הזה, הדוח לא היה כפי שאתם רואים אותו ויכולים לראות אותו באגף. זה עבודת צוות למופת, ואני רק יכול להתברך שהם היו, שכולנו עבדנו יחד בצורה שבה עבדנו. הנושא מוכר לכם. הנושא היה השאלה, מה ראוי למדינה לקבל מתגליות הגז? אתם יודעים שכן, ה-US Geological Survey מצא לפני מספר שנים, שיש מאגרי גז ניכרים, ככל הנראה, באגן המזרחי של הים התיכון. חלק מהמאגרים כבר נמצאו, מצרים יש לה מאגר רציני, וגם נעבור על זה, מספקת גם לישראל, יש לנו הסכם עם מצרים, מעבר גז מצרי, מאגר אחד בישראל כבר פועל, 4 שנים מספק גז, ים תטיס, מרי בי, ומאגרים נוספים שהולכים ונבדקים בימים אלה, אחד מהם כבר הוכרז כתגלית מסחרית, זה תמר, על כל זה עוד נרחיב. זה היה שינוי מהפכני במפה של משאבי הטבע של ישראל. תמיד כשהיינו צעירים, נכון, אמרנו, יש לנו אשלג של פוספטים וזהו. ניסו, חיפשו, היו 500 קידוחי יבשה, 500 בערך, כן, מאות קידוחים ביבשה, היה חלץ לגבי נפט, ואי אפשר לומר שהייתה כאן משהו מדהים. חלץ בכל זאת עוד קיימת, אני חושב חלץ עדיין מספקת משהו, אבל זה לא היה, לא נהפכנו למעצמת נפט.
יש היום גם מחפשים הלאה ביבשה, יש כבר עוד עולם ואחרים, אבל התגליות המשמעותיות היו בים, בים התיכון, באגן המזרחי של הים התיכון, מה שנקרא אופשור גז, וזה שינה את המפה, אין ספק. אתם תשמעו תכף משאול על הגדלים ועל מה שמדובר כאן. מצד אחד זאת מהפכה, מצד שני בואו נשמור את המספרים, כי יש לי הרגשה שהציפיות כאן הרקיעו שחקים, וצריך, כדאי לומר את המספרים ומתי זה יגיע. אני גם אמר על זה, יש כאן, זה יגיע במשך הזמן, בצורה רציפה, לאחר זמן, וצריך להבין על איזה פרספקטיבה אנחנו מדברים. זה קשור הן בהכנסות של הממשלה והן במה ש... אני מניח שהדיון הזה גם יאמר משהו על ייעוד הכספים. כל פנים, הממשלה ביקשה מהוועדה, ואין טעם לחזור על כתב המינוי, זה הכל אגב בדוח מפורט, כתב המינוי וכולי של חברי הוועדה, מים תמלו, במילים שלנו, מהי ההכנסה הראויה? מהו ה-government take, זה קרוי באנגלית? מה ראוי שהממשלה תקבל בגין בעלותה על משאב הטבע הזה? השאלה אגב יכולה להישאל לגבי כל משאב טבע. במקרה הזה אנחנו נשאלנו על גז ועל נפט. אגב, חוק הנפט והגז, 1952, אנחנו נאמר כל הזמן כאן גז, מדובר גם על נפט, אבל בעצם העקרונות שאנחנו מדברים עליהם יכולים לחול על משאבי טבע אחרים. בתחומי מדינת ישראל, המדינה היא הבעלים של משאבי הטבע של המדינה. שוב, לא ניכנס היום כאן לשאלה של הטריטוריאלית, זאת אומרת, יש מים טריטוריאליים, יש מים כלכליים, על השאלה האם חוקי המדינה, גם זאת שאלה שהעלה מי שהעלה לגבי הסוברניות של המדינה על המאגרים הללו. אין, לא כדאי להעלות את זה, כי אין לדעתי כאן שאלה רצינית בנושא הזה. החוק הבינלאומי ברור בנושא הזה, בינינו ובין קפריסין יש 200 קילומטר, המאגרים שהתגלו עם פחות מ-100, זאת אומרת חצי, נכון שאין הסכם עדיין, אבל אין בעיה עקרונית שנראית באופק, שכדאי להתרכז עליה כרגע, ולכן הכל במסגרת הסוברניות של המדינה, הריבונות של מדינת ישראל. יש אולי איזה שהם שאלות עדינות מסוימות בחלק הצפוני לגבי לבנון, ועלו, הדברים עלו בעיתונות. גם זה אני לא חושב שכדאי לנו, שרצוי שאנחנו נדבר עליו. יש כללים בינלאומיים, איך קובעים קו חוף, ניצב לחוף, מה החלק שלנו, מה החלק של לבנון. אין כאן כרגע בעיה אקוטית שנראית כרגע. המשפטנים, כמו בכל מקרה אחר, יעשו מזה, יעשו פרנסה גדולה על הנושא הזה. וכרגע לא נראה לי שכדאי לנו לדון, אלא אם כן אנשים רוצים להעלות את זה. אין שאלה אם כך שיש כאן משאבי טבע שהם תחת ריבונותה של מדינת ישראל, ולכן הממשלה הישראלית היא סוברנית לקבוע את עמדתה לגבי הדרך שבה המשאבים הללו הופכים להכנסה. זה משאב בים, והופכים אותו להכנסה על ידי קידוח, והממשלה היא זו שסוברנית להחליט על הדרך ועל החלקים של המרכיבים השונים, היזמים הפרטיים. אני עכשיו, תכף תראו את חלוקת העבודה בינינו, אבל אני רוצה לומר כאן משהו אחד רק בתור הקדמה. המדינה החליטה יש שיטות שונות שבהן מדינות יכולות להפיק ממשאב טבע ההכנסה. אחת, המדינה עושה את זה בעצמה. נורווגיה התחילה כך. עשתה את זה בעצמה. במשך השנים היא עברה לשיתוף עם הון פרטי, זה נקרא PSC, Private Sector Contracts, זאת אומרת שיתוף של חצי-חצי, כמדובן היום של נורווגיה והיזמים הפרטיים. יש מדינות שהלכו, עושות את זה עדיין בעצמן. מדינת ישראל הלכה בכיוון שבו היא עשתה outsourcing, מיתוג חוץ, יזמים פרטיים קיבלו, התהליך שבו הם קיבלו, שאול ידבר על זה, תהליך הוא חשוב לגבי התוצאה שקרתה. אבל עקרונית, אין לי טענה לגבי הנושא הזה שהמדינה עשתה מיתוג חוץ של הפיכת המשאבים הללו להכנסה. היא העבירה את זה ליזמים פרטיים. היזמים הפרטיים הם שהשקיעו את כל הכספים. כמובן, היו כל מיני מגיני מס, תכף נדבר על זה. המדינה השתתפה בהוצאות הללו במידה ניכרת. אבל בראשונה, בחלק הראשוני, היזמים הם אלה שהשקיעו את הכספים. וכאשר, אם רוצים לשמר את זה, אז היזמים הללו צריכים לקבל תשואה נאותה.
כל הדיון על הצועה הנאותה, מה פירוש צועה נאותה במצבי סיכון, על כל זה אנחנו נדבר, אני מקווה שזה דיון ארוך מאוד, אנחנו נצטרך לדבר על קצה המזלג, על כל השאלות. יזמים צריכים לקבל צועה נאותה על השקעותיהם בתנאי סיכון, ועל השלבים השונים של הסיכונים גם כן, שאול, אולי גם אני, נרחיב את הדיבור לאחר מכן. והמדינה רצתה, שמה לנגד עיניה את היעד, שהמדינה תקבל את הראוי לה בגין בעלותה על המשאבים, ותשמר יחד עם זה את התמריצים ליזמים הפרטיים, הן להמשיך לחפש ולהפיק את הגז בזיכיונות שכבר ניתנו. ברמה של כלכלה, של תיאוריה כלכלית, זאת בעיה מאוד פשוטה. אין כאן בעיה מסובכת. על השולחן של הדיונים הישראלים יש כל מיני בעיות שעולות. כן, יש בעיית ריכוזיות, ויש בעיית של שכר בכירים. ההגדרה של הבעיה היא מסובכת, ולפעמים התרופות יותר גרועות שכרו יוצא בהפסדו. מסובך. הבעיה שלנו פשוטה להגדרה, ואני חושב שהפתרון שלנו פשוט. זאת בעיה חדה וברורה, והפתרון שלנו לדעתי הוא חד וברור. מה צריך להיות פה? ולכן בוועדה בעצם כל הדיונים היו מקצועיים לאלה ולאלה. לא היה שום דעות ממבטים שונים, מנקודות מבט שונות. השאלה הכלכלית, ואנחנו דנו רק בשאלה הכלכלית. כן, אני רוצה לומר משהו. עוד משהו. אתם מראים לזה שכמובן, ואני חושב שלא שאול ולא אני, נדבר היום על השאלה החוקית, הלגלית. שאלה משפטית עולה, עלתה ותעלה בפורומים השונים, בבתי המשפט, בלי להתנבל לאן זה הולך, זה כבר היה. דחו אותנו הרבה פעמים בבגץ, בתביעה, לקבל. הדרך המשפטית, השתמשו בה ומשתמשים בה הלאה. והיו טענות מטענות שונות, שאני לא אחזור עליהן. כאן, אני חושב שלא ראוי, אם אתם רוצים, כמובן בשאלות, נוכל להתייחס אליהם. אני מציע שלא נרחיב עליהם, אבל אם יש רצון, בהחלט. הייתה שאלת הרטרואקטיביות, האם כאן לא מטילים מס על, או עושים שינוי בכללים, כמו שאמר מישהו כבר, זה כמו משחק כדורגל, שהתוצאה היא 2-0, ועכשיו משמעריכים את המשחק בשעה אחת. קודם כל, עצם ההצגה של זה, תוצאה של 2-0 לטובת היזמים, זה לא היה, נראה לי, אנלוגיה כל כך סימפטית, אבל בכל מקרה, זה לא ממין העניין. אנחנו קיבלנו, כפי שאתם תראו בחוות הדעת של המשנה ליועץ המשפטי של הממשלה, אבי ליכט, שכותב בבירור שהמדיניות שאנחנו מציעים לא יכולה להיקרא מדיניות רטרואקטיבית. היא מדיניות שאפשר לקרוא לה למדיניות אקטיבית. היא חלה על עסקים קיימים. כמובן, אין מדיניות פיסקלית שהיא לא מדיניות אקטיבית. משנים תנאים של ליסינג של מכוניות, משנים את מס רכוש, משנים מס הכנסה, מבטלים את הפטור על מס ערך מוסף באילת. כל דבר כזה יכול לאדם להגיד, סליחה, אני כבר השקעתי בציפיות. יש כאן, הממשלות לא מוכנות. אין בעולם מקובל לעיקרון שממשלות לא מוכנות שהארגומנט, שהטיעון של ציפיות, למישהו היה ציפיות למשהו אחר, יהיה גורם מכריע בקבילת ידיה של ממשלה, בקביעת מדיניות פיסקלית. אני חושב שזה מקובל. אנחנו ודאי אימצנו את העיקרון הזה והלכנו לפיו. אנחנו יצאנו מהנחה משפטית שיש הזכות לממשלת ישראל לקבוע את המדיניות הפיסקלית כפי שהיא רואה לנכון לרווחת תושבי ישראל, כפי שעושה הממשלה והכנסת. ולכן אנחנו לא מנועים מלדון בשאלה הזאת. מי שרוצה לחלוק, יחלוק, וזה תהיה. אני מציע, היום אני לפחות לא מתכוון להתייחס לצד המשפטי. מי שרוצה להעלות ארגומנטים נוספים משפטיים, אני, במידת האפשר, אני מוכן להתייחס לזה. אז אני חוזר לנושא הכלכלי. אז עכשיו, אני מציע, שאול מרידור, ואני נחלק את העבודה, מציעים, יצאן בינינו, נחלק את העבודה בצורה הבאה. שאול יציג את הרקע לעבודת הוועדה, את הנושאים העקרוניים, ואחר כך יעביר אליי את המודל הספציפי שאנחנו הצענו, ההמלצות שלנו הספציפיות, ולאחר מכן אני שוב אחזיר את השרביט לשאול, כדי שהוא יציג מספר סימולציות, כלומר, תרחישים. תרחישים אפשריים לגבי מאגרים אמיתיים במדינת ישראל, כן? כמובן, אתם יודעים כולכם שמדובר על, בעיקר כמובן, על מאגר תמר, שהוא המאגר
הוכרז כתגלית מסחרית, בו זה כבר בטוח, לוויתן היום זה אוטוטו, אולי, בתקווה שיהיה, ואם הוא יהיה, אז הוא יהיה כפול בגודלו מתמר, תמר בערך 245 ביליון, זאת אומרת מיליארד קיוביק מיטרס, הרבה יותר מים טטיס, שכבר מספק, שהיה לו 30 במקור, כמדומני, סביב 30 BCM, וכבר מספק 4 שנים, ויש לו עוד ללכת, אני לא יודע כמה הפיק עוד היום, 17 בערך מים טטיס? בערך 17. גם אלה שאומרים, אגב, ים טטיס נגמר, סליחה, יש עוד כמה שנים טובות, ובהחלט אנחנו כללנו גם את זה בהמלצות, כפי שתכף תשמעו. הייתה שאלה כמובן של ההחרגה, באמת, האם להחריג חלק אלה שהתחילו, שוב זה קשור בשאלות המשפטיות. הוועדה החליטה חד משמעית שכל ההמלצות שלה חלות על כל המאגרים שנמצאים במדינת ישראל, אם כבר התחילו ואלה שיחילו בעתיד. אז עכשיו אני רוצה לקצר כאן ולומר, ולהעביר את השרביט לשאול, כפי שאמרתי, יציג גם את הרקע וגם את השאלות העקרוניות. אני אחר כך אציג את הפריטים, את המרכיבים הספציפיים של ההצעות שלנו, של ההמלצות שלנו, המלצות, בשלב זה, ואני רוצה לומר כאן בצורה לגמרי ברורה, אנחנו עומדים לפני שימועים, אנחנו ניתן שימועים לכל בעלי הדבר ואחרים שירצו להופיע בפנינו, נקבעו שימועים בחודש דצמבר, הם מגישים לנו הצעות, תזכירים מסוימים בכתב, הם אגב כבר הגישו תזכירים, גם שוב כי אמרו שלא נתנו להם לשמוע, יש לנו אלפי עמודים שהוגשו לנו בחודש אוגוסט, בתאריכים שנקבעו ופורסמו בציבור, והם הגישו. כך שעכשיו זה הסיבוב השני של השימועים לאלה שרצו להגיש, והגישו הרבה ארגונים, כמובן בעלי הדבר עצמם, שותפויות הגז, הגישו תזכירים מתזכירים שונים, ואני מניח שיגישו גם כן עכשיו, ויהיו שימועים בעל פה, הם יופיעו בפנינו בחודש דצמבר, ולאחר מכן הדוח הסופי יצא בסוף דצמבר. אז אני מציע שכאן, אני אפסיק כאן, אני אעביר את השרביט לשאול מרידור, ואחר כך אני אחזור, ואחר כך שוב הוא יחזור. שלום לכולם, ערב טוב. אני אנסה ממש בקצרה לעבור על הרקע, על חלק מהדברים איתן דיבר ואני אקצר, ולהסביר לכם קצת על המערכת הקיימת. תראו, המערכת הפיסקלית שאנחנו נתקלנו בה, כשבאנו לדון בוועדה, קודם כל צריך להבין, היא נבנתה בשנות ה-50 ולא השתנתה דרמטית מאז, למעט הטבות פה ושם קטנות ולא משמעותיות. וניסו לשנות אותה בעבר, ניסו לשנות אותה לפני כעשור, בשנת 2002, אני לא טועה. אחד הטיעונים, דרך אגב באופן אירוני, כשניסו לשנות אותה ב-2002, היו מה אתם צדים או מחלקים אור דוב שטרם ניצוד? מה פתאום לשנות מערכת פיסקלית בתחום, מיצה שלא נולדה, לשנות מערכת פיסקלית בתחום שבו אין שום שינוי מהותי, ובכל מקרה הניסיון ההוא לא צלח, והמערכת נשארה כמו שהיא בשנות ה-50, באמצע שנות ה-2000 התגלו מול ישראל תגליות גז בהיקף משמעותי, הראשונה הייתה ים טטיס, מרי בי, נועה, ואחריהן תמר ואולי לוויתן, ואין ספק שההחלטות שהתקבלו בחודשים הקרובים הן בעלות משמעויות, משמעות מחד וארוכת טווח על חלוקת ההכנסות, בעיקר בהיבט הזה. צריך להבין שאם מסתכלים רגע על חיפושי הגז בים, וזה יש רישיונות לכל הדברים האלה, אפשר לראות שרוב הים היום מחולק לרישיונות חיפוש. זאת אומרת שהיום, בימים אלה ממש, ישנן הרבה מאוד חברות שעושות חיפושים בים, ובעצם אם מדברים על תגליות שנתגלו או לא נתגלו, רוב השטח היום מחולק לחיפוש, לחלק מהם כבר מגיעים, אתם שומעים על זה מדי פעם בתקשורת, רובם היום דרך אגב לא מדברים על זה חזק מדי, שלא אף אחד לא ינסה לבוא אחריהם. בכל מקרה, שאלת היסוד שעמדה בפני הוועדה היא ההגדרה של חלוקה נכונה והוגנת של משאב הטבע בין כלל הציבור לבין המשקיעים. אמר את זה איתן. מצד אחד אנחנו רוצים קודם כל לאפשר לכלל הציבור ליהנות ממשאב הטבע. צריך להבין, זה לא מדובר פה
חברה כמו אינטל, שבסוף באה לישראל, נהנית אמנם מאווירת העסקים בישראל, אבל מייצרת צ'יפים. היא מייצרת איזשהו מוצר שבעצמו, בעצם המחשבה עליו, או ה-IP, או היצור שלו, מייצר רווח ואותו היא מוכרת. מדובר פה על חברות שעשו הרבה מאוד בתחום החיפוש, הסתכנו בתחום הקדיחה והנחת התשתית להולכה, אבל עיקר הרווח נובע ממשאב טבע, שהוא בבעלות עדיין המדינה, גם אחרי דרך אגב שמקבלים חזקה, הוא עדיין בבעלות המדינה. זו מפת זכויות הנפט, רק ככה שתהיה לכם, אני אראה אותה רק, כמו שאתם רואים, הרוב כבר שם, כבר בחוץ, צריך לזכור את זה כשמדברים. כשאנחנו מסתכלים על המערכת הקיימת, אז רק כדי שתכירו אותה, ישנם תמלוגים בשווי 12.5%, מוגדרים בחוק שמינית מערך הגז בפי הבאר. המשמעות דרך אגב הפרקטית של זה, זה תמלוגים בהיקפים יותר נמוכים, כי אין משמעות, אין ערך כלכלי לגז בפי הבאר. לנפט דרך אגב יש, כי אפשר לאגור אותו בחבית ולשלוח אותו מפה לאן שרוצים. לגז הערך הכלכלי הוא בנקודה שבו מקבלים אותו על האדמה, היום באזור אשדוד אשקלון, בעתיד אנחנו מקבלים בעוד נקודות, אבל בכל מקרה זה קצת פחות מ-12.5%, בין 9-11 תלוי במערכת שמביאה אותו לחוף. ולמעט הדבר הזה יש עוד שני דברים שצריך להכיר כהטבות ייחודיות לענף הזה. האחד הוא ניקוי הזילה, דיברו בו רבות, אני אגיד ממש בקצרה. מקורו, אני חושב, לא גילינו, אין לנו ודאות או הוכחה למקור, אבל כנראה בא מאזור ארצות הברית, שמשמעותו המרכזית היא אם מקבלים נכס או קונים, יותר נכון נכס, שאוזל, אז יש היגיון כלכלי לתת פחת על עצם האזילה שלו. הבעיה היחידה שבישראל לא קנו את הנכס, אלא קיבלו אותו לחזקה על מנת להפיק. אם תרצו, גם בתמר, הנכס מופקד בידי שותפות תמר, אם אני לא טועה, ל-20 שנה. מה ששותפות תמר לא תפיק מהמאגר הזה בתום 20 שנה, חוזר למדינה. והמדינה, דרך אגב, יכולה או להאריך את הרישיון שנתנה לאותה שותפות, או להוציא את זה מחדש, או לעשות בעצמה. באופן עקרוני, הנכס חוזר אליה. ככל, כמובן, שיש בו גז, אם היא הפיקה הכל, אין בו כלום. אבל ההיגיון, לא מצאנו, אני אשתמש במילים עדינות, היגיון כלכלי מהותי לניקוי האזילה במערכת הקיימת, בעולם שבו הגז ניתן ליזמים, אין כסף. זאת אומרת, הם מקבלים רישיון להפיק, אחרי שהם מצאו גז במקום, השקיעו סדר גודל של כמה מאות מיליוני דולרים בחיפוש, עוד נניח בערך מיליארד, שניים, מיליארד דולר בקדיחה והנחת תשתית, ומאותו רגע כל הגז נמצא שם, ובעצם התשלום עליו לא קיים. דבר השני שמאוד מהותי, הוא קצת להיכנס עוד קצת לנבחי המס, אבל לא נורא, הוא הכרה בהוצאות חיפוש כהוצאות פירותיות. המשמעות של הוצאות פירותיות, בניגוד להוצאות הון רגילות, היא שהן מוכרות ביום הראשון, ביום שהן נעשות, באופן מלא. אם כשאני מניח, אם אני מקורות ואני מניח צינור מים, הצינור הזה מוכר לי על פני 30 שנה. כל שנה 3%, סדר גודל. בהוצאות החיפוש, 300 מיליון דולר, אם תרצו, שדיברנו עליהם קודם, היזם מקבל הכרה ביום הראשון, 300 מיליון דולר ב-day one. המשמעות מבחינת תשלום מיסים או דחיית תשלום מיסים למדינה היא מהותית, היא מאפשרת מימון יותר נוח, היא מאפשרת רווחים יותר מוקדמים, וכמובן בהיוון או בערכים האמיתיים של הכסף היא מגדילה מאוד את ערך הכסף. אז אמרתי כבר, החקיקה הקיימת היא בשנות ה-50, צריך להתייחס לעניין הזה גם כשבאים לדבר על מערכת פיסקלית חדשה, על הצורך במערכת פיסקלית חדשה, על הלגיטימיות במערכת פיסקלית חדשה. לא מדובר פה על שינוי שקורה כל שנתיים על ידי הממשלה, שבכל מאגר שנמצא היא מחליטה לשנות את מדיניותה. זו מערכת ישנה מאוד. וצריך להבין שמול המערכת הזאת, ובאמת נראה את זה בשקף, אני יכול להסביר את זה יותר מכל, הרבה מאוד דברים השתנו במדינה הזאת, ששנות ה-50 הייתה מדינה צעירה עם סיכונים גיאופוליטיים די גדולים. אז אני, מה שעבור בחטף, תגליות גז משמעותיות אל מול חופי ישראל, צריך להבין, זה עולם אחר. אם הולכים למשל לגלף אוף מקסיקו, או מול מצרים, ששם יש מרבצי גז מאוד גדולים במשך הרבה מאוד זמן,
אתם תראו שהמערכות פיסקליות הרבה יותר אגרסיביות, חייב הרבה יותר מתוחכמות, כי הם למדו ועשו, כולם מכירים את המערכת וכולם יודעים שכשאתה דוחף קשית לחול יצא גז או נפט, ולכן המערכות הן הרבה הרבה יותר אגרסיביות. בישראל שנות ה-50 לא היה גז, ונפט היה מעט, בעיקר המדינה דרך אגב קדחה בתקופה ההיא, ולכן העניין הזה הוא מהותי. הדבר השני, זה משק אחר. צריך להבין את זה, זה משק אחר, זה יזמים אחרים. התחרות פה, הפתיחות לעולם היא אחרת, היכולת להביא משקיעים זרים, היכולת להביא חברות זרות שישקיעו, ועובדה נובל כדוגמה, היא חברה, ולא רק היא דרך אגב, כדי שנוריד גם את העננה הזאת מהעניין, זה לא שנובל היא החברה הבינלאומית היחידה שמתעניינת בישראל. נובל דרך אגב היא עצמה, ביולי 2008, אני חושב, דיווחה לבורסה בניו יורק, או אני חושב, שתמר היא התגלית הטובה ביותר בשלוש שנים האחרונות בעולם, בגז. זה משהו אחר. גם המשק הישראלי, אם פעם היינו צריכים למשוך לפה בכל דרך משקיעים בינלאומיים, היום המצב הוא מעט שונה, היו שנים טובות יותר, שנים טובות פחות, אבל אין מה להשוות את המשק של היום למשק של אז, גם שיעורי המס שונים בתכלית. אני אתן פה דוגמה קטנה, ואני מקווה שזאת תהיה הפעם האחרונה שאני מתייחס לתמר, אבל אני לא מבטיח, לאמירה האחרונה. תראו, הרבה מדברים עכשיו על האטרקטיביות, ושאנחנו פוגעים באטרקטיביות ההשקעה למשקיעים. אם מסתכלים רגע על התנאים הפיסקליים שהיו ביום קדיחה של החיפוש בתמר, המשמעות של מה שאמרתי עכשיו זה שכבר הייתה הדמיה של השטח, מצאו איזשהו כיס שחשבו שיכול להיות שיש בו גז, והחליטו האם להכניס את המקדח, זה עלות מאוד משמעותית, בערך 100 או 150 מיליון דולר, לעומת 40 או 50 מיליון של כל הסקרים לפני. זו ההשקעה המשמעותית בחיפוש, והחליטו האם להכניס אותו או לא. הצפי של השותפות היה ל-107 BCM, המספר לא כך, המידה לא כך משנה, המספר תזכרו אותו, באחוז סיכוי של 50%, אבל גם זה לא משנה, שימו בצד, ובשיעור מס חברות של 36%. מס החברות, לפי כל התחשיבים שאנחנו מכירים, שהשותפות תשלם ביום שהיא תתחיל להפיק נפט, להפיק גז ולשלם עליו, יהיה 18%, זה 2013, 18% מס חברות בישראל, זה חצי. זה עולם אחר. דרך אגב, שנות ה-50, 36 זה היה, מי ששלט במדינה אז לא האמין בכאלה מיסים נמוכים, זה היה מעט גבוה יותר. דרך אגב, הם לא מצאו 107 BCM, הם מצאו 250 או 280, אבל אנחנו לא סופרים להם. הטבלה הבאה באה להראות בעצם, אחרי שדיברנו על תמלוגים ודיברנו על ניקוי הזילה ופחת, ורצינו לראות, אוקיי, אז מה באמת קרה? ואנחנו נבדוק. לקחנו חברה רגילה בסקטור הרגיל, זה מה שנקרא פה ענף רגיל, לעומת חברה בנפט, אני אסביר ממש בדקה את הטבלה, הכנסות 100, סתם מספר, הוא לא אומר כלום. ההוצאות השונות, תפעול וכו', שמנו 20, זה לא כך חשוב. תמלוגים האפקטיביים, אמרתי לכם, 12.5% בניקוי, כמה שעולה להביא לחוף, זה 11%. ניקוי האזילה, אותם 27%, הם מביאים 24.5, או מורידים 24.5 שקלים מתוך המאה, ובסיס המס להכנסה הוא 44.5. על הדבר הזה משלמים מס ממוצע של 14 שקלים, הדבר הזה מביא סך תשלום מדינה ל-25 שקלים, שזה, אם תרצו, גם תשלום המס וגם תשלום התמלוגים. זה 31% דרך אגב, העניין הזה. כשאנחנו לענף הרגיל, ותאמינו לי שלא הנדסנו את המספרים, אפילו היינו מוטרדים שזה יצא אותו אחוז, אבל בעיגולים זה יצא אותו אחוז, אני מתנצל מראש. אבל אם תסתכלו על חברה רגילה במשק היום, זה מה שהיא משלמת. יש לה 100, הוצאות 20, בסיס המס הוא 80, היא משלמת מס ממוצע, מס ממוצע דרך אגב זה מס חברות ומס על פרטים בשיעור שיש בשותפויות, לקחנו אותו שיעור, והתשלום במדינה באורח פלא הוא אותו תשלום. ברור לחלוטין שהמערכת הקיימת בעצם מביאה את התשלום על הגז, לפחות בתיאוריה, לאפס. הלכנו לבדוק, בדקנו, דרך אגב, מנתונים לא שלנו, של השותפויות שהגישו לנו במסגרת השימוע. אנחנו נבדוק כמה באמת היה בים תטיס. זאת אומרת, אפשר לבדוק, ים תטיס הוא מאגר
שמפיק מ-2004 גז. אפשר לבדוק כמה קיבלנו. אני אגיד מספרים כלליים, וזה באמת לא חשוב אם הם נכונים על השקל או לא, אבל סדר גודל, תשלום, תמלוגים, 675 מיליון שקל, סדר גודל של שווי ניקוי הזילה, 750 מיליון שקל. או בעברית פשוטה, אם אתם רוצים, אני יכול להיות דמגוגי, אבל בואו נשאיר את זה ברמה המקצועית, לא קיבלנו תשלום על הגז, אפשר גם להגיד שאפילו שילמנו על הזכות לגז פה. בואו נדבר רגע על שיעור שיעור ה-government take שדיבר עליו קודם איתן, שזה כל מה שהממשלה מקבלת מהשותפויות האלה, לעומת העולם. כי גם זה צריך לבדוק, יכול להיות שאנחנו צודקים, אבל כל העולם מתנהג אחרת. זה העולם. זה 28, 31, אני כבר לא זוכר מדינות שבהן בחנו. הסיבה דרך אגב שמדינות כאלה נבחרו, לקחנו מומחה עולמי, דניאל ג'ונסטון, שמתמחה במערכות פיסקליות לגז ונפט, ובחרנו מדינות שרלוונטיות אלינו בכל מיני אספקטים. חלקן באספקט של המשטר הכלכלי, חלקן בסוג המשאב, יש הבדל גדול בין נפט שתוקעים קשית ולוקחים, לבין גז שנמצא בקידוחים עמוקים, שווריאנס מאוד גדול של מדינות פה. זה העולם דרך אגב, אלה האחוזים, זאת ישראל של 52, בערך 58%, זה בגלל מס חברות מאוד מאוד גבוה. עדיין, כמו שאתם רואים, אנחנו במקום די נמוך בעולם, אבל זו ישראל של 2010. 30% בערך בקירוב, וזו ישראל, אם תרצו, של 2016, אם לא נעשה כלום, כי מס החברות יורד. זה המצב, אמיתי, לא נגענו. הדבר הזה, להבנתנו, הוא, זה, אני לוקח מאיתן, הזכויות יוצרים של איתן, איתן, כשראינו את זה, אמרנו, חברים, זה החום. זה לא המחלה, זה החום. זה לא המחלה. אבל זה כן אומר שיש לנו בעיה. מה בדיוק הבעיה ואיך פותרים אותה, אני אתן לך ולאיתן להציג מהו המודל שבחרנו. אבל הדבר הזה הוא בסך הכל הסימפטום, או הסימפטום להבין שהמצב בישראל הוא לא מצב נורמלי, הוא לא מצב רצוי, הוא לא מצב מקובל. עכשיו צריך למצוא את הדרך להביא אותו למצב המקובל. עוד פעם, תזכרו, בשלושה אילוצים. אחד כמובן להביא לזה שהציבור ייהנה ממשאבי הטבע של המדינה, השני הוא לשמור על תמריצים ליזמים, כי החלטנו בתחילת הוועדה שאנחנו לא משנים את ההנחה או את נקודת המוצא שבה מי שמשקיע ועושה את העבודה זה יזמים פרטיים ולא המדינה. והשלישי זה שאנחנו בסוף צריכים ורוצים לראות פה גז בכמויות משמעותיות שישפיעו על המשק והיבטים האחרים, כי גז עוזר לנו בהרבה מאוד היבטים אנרגטיים. איתן, בואו תציג את המודל עצמו. אם איתן מעביר המצגת, כי זה לא המצגת רגע, תשאיר עוד רגע, אני רוצה להעיר הערה אחת על המצגת הזו. סליחה? סליחה? המצגת הזאת, חלק מכם, לא ראיתי אף אחד ששואל, ארצות הברית הופיעה פעמיים. אוקיי, אז אני רוצה להעיר על זה. מה? לא רואים, אז בואו נגמור את הכל וגמרנו, חבל על זמן. אתם רואים, ארצות הברית מופיעה משוקלל, כאן ארצות הברית מופיע פעמיים, כי ארצות הברית מקבלת, בארצות הברית השיטה היא שמשלמים בונוסים, בעצם זה מכרז. בארצות הברית, אם רוצים לקבל חלקת ים במפרץ מקסיקו כדי לחפור, יש תחרות, יש מכרז על זה בין החברות, זה נקרא בונוס. משלמים את ארצות הברית בונוס כדי לקבל מכרז. על זה גם כדאי לדבר, איך אצלנו חולקו הראשונות. אולי אני אגיד משהו לפני שאני מתחיל במודל, בכל זאת גם על זה. ועכשיו, אם מוסיפים את הבונוס לכל המיסים האחרים, אז ארצות הברית היא ב-70 וכמה? 77%, כך שגם הטענה שהייתה ארצות הברית זה 55, ואתם הולכים ל-65, ארצות הברית שכוללים את הכל, היא ב-77, נורבגיה 78. בקיצור, כאן אין שאלה. ואני רוצה לומר, זאת נקודה אחת. כמו שאמר שאול, זה באמת, זה אינדיקציה. למה ה-government take הוא בכל זאת מדד גס? כי למשל, תיקחו את נורווגיה, יש לה 20 וכמה מאגרים. חלק מהמאגרים רק בתחילתם, חלק באמצעם, חלק בסופם. זה מחבר את כולם ולוקח את הממוצע, ואומר כמה הממשלה לקחת מכולם. אז זה מדד גס, אבל הוא אומר משהו, שאנחנו חיצוניים,
בנמוך, בגוונמנט טייק כל כך נמוך כלפי כל מדינות העולם, יש פה שאלה של מידתיות. אין שאלה לגבי המידתיות שיש לנו פה בעיה רצינית. אם היינו שם באמצע באיזה מקום של להתפקח, איפה אנחנו צריכים להיות? אגב, אמרתי, מיד בישיבה הראשונה אמרתי, אם נמצא שיש פה הבדלים של 15%, לא לנער את הספינה, כמו שאומרים האמריקאי, לא לנער ספינה שעדיין הולכת, כן? אבל אם אנחנו נמצא שיש פה מצב, המידתיות היא קיצונית, בהחלט ראוי שאנחנו ניתן את הדעת. ואני חושב שהטבלה הזאת, הדיאגרמה הזאת, ההיסטוגרמה הזאת, היא בעצם מראה שיש פה מצב לא מידתי לגבינו. אנחנו הכי נמוכים, אגב, שוב, למה זה היה 58% אז? כי מס חברות היה, מס חברות היה 50% כשחוק הנפט חוקק בזמנו. מילה אחת, כיוון שנכנסתי, ותכף אני אגיע למודל. במדינת ישראל, אמרתי, הם נותנים החוצה. השיטה היא נותנים היתר לתקופה, אני לא זוכר, לתקופה קצרה יחסית. אחר כך עושים איזה ניסיונות ססמים בקרקע, ואחר כך יש רישיון לשלוש שנים שאפשר להאריך אותו לעוד שנתיים, ואחר כך אם מוצאים משהו, מקבלים חזקה. כל הדברים הללו ניתנים חינם. אגרות שאלפי שקלים ל-100,000 דונם או משהו כזה, זה שום דבר. חינם. מקבלים חינם את הרישיונות. לא מפתיע שכמובן אנשים לקחו, הלכו למשרד תשתיות, מקבלים רישיונות ואחר כך סחרו ברישיונות בתל אביב. זה בכלכלה, אגב, מי שכאן הכלכלנים קוראים לזה rent seeking. מחפשים, אפשר לקבל כאן רנטה בלי לעשות שום דבר. עכשיו, אני בכל זאת רוצה להתרכז במודל. מה חשבנו כתכונות רצויות למערכת? מה זה פרוגרסיביות? פרוגרסיביות פירושו שה-government take, בכל זאת, שמה שהמדינה מקבלת, יהיה רגיש לרווחיות של המאגרים הללו. רצינו להיות רגישים, יש תמר מאוד רווחי. שמעתם מה נובל אמרה, אגב, זה לא נובל. הייתם כל הזמן אומרים נובל, זה נובל. פירוש המילה אצילים. נובל אנרג'י אמרה שזה המאגר הכי רווחי בעולם בשלושת השנים האחרונות. אבל יש מאגרים אחרים, נועה, דלית וקטנים יותר, וקראתם בעיתון, יש הרבה מאגרים. אנחנו רוצים שהתמריצים גם למאגרים הפחות רווחיים יישמרו במידת האפשר. הפרוגרסיביות של המערכת שתכף תתואר, מתאימה את מה שהממשלה לוקחת לרווחיות, ולכן היא לוקחת פחות מהמאגרים שהם פחות רווחיים. לא רצינו, רצינו שעדיין נועה תפותח ודלית תפותח ואחרים וכולי, והמאגרים הרווחיים, כמו תמר, שיגיעו באמת למקסימום, כפי שאתם תראו, מהם ניקח הרבה. זה נקרא פרוגרסיביות. החזרת ההשקעה ליזם לפני העלאת הנתח על המדינה. טוב, כאן אנחנו מגיעים באמת לשאלה מאוד מאוד מהותית. תראו, לקחת רנטה, כל כלכלן יודע, שנה ב' לומד תורת המחירים, רנטה הוא רווח על, הוא לא משפיע שום דבר על פעילות הפירמה, ראוי לכן, הוא משקף בעצם איזשהו תמחור של נכס שיש לפירמה שלא מתומחר לפי ערך השוק. הבעיה בענף הזה, בעיקר בענף הזה, אולי גם באחרים, היא העניין הדינמיות על פני זמן. כי מה שקורה כאן, בהתחלה מחפשים, ובחיפוש יש סיכון משמעותי. לאחר מכן יש הקידוח, כשמוצאים איפה, ומחליטים לעשות את הקידוח ולשים את האסדה, כבר יש ודאות כמעט מלאה. נשארה עדיין אי ודאות, כמו בכל ענף אחר, למשל מחיר הגז, מה יהיה מחיר הגז בעולם, וכולי. אלה אי ודאיות שנמצאות בהרבה ענפים, וגם בענף הזה. אבל אי הוודאות לגבי המיקום היא בעיקר בתחום החיפושים. כפי שאתם תראו תכף במודל, אני קצת קופץ קדימה, במודל לקחנו את זה בחשבון, כי רצינו לתת, כאן כתוב החזרת ההשקעה ליזם לפני העלאת נתח המדינה, החזרת ההשקעה ליזם נתנו בעיקר בתחום החיפושים, הסיכון הוא גורם חשוב, ולכן עשינו משהו שנקרא בספרות אפליפט, כלומר, אני כבר נכנס כאן לפרטים קצת, אבל לא חשוב, זה העקרונות, אם יזם משקיע 100 נאמר בחיפושים, ואם נאמר אחד משלושה מאגרים, אם זה בדרך כלל שלי, אבל הפעם לא. אם אחד מכל שלושה מאגרים יוצא, אם שני מאגרים משלושה יוצאים יבשים, פירושו שכדי שבתוחלת, מי שמבין, כדי שיהיה כדאי להיכנס, בהנחה שההסתברות היא שליש, ואגב, זאת הייתה ההסתברות שכשנובל נכנסה בתמר, 35%, כשההסתברות היא שליש, הכפלנו, נתנו מכפיל, זה נקרא אפליפט, נתנו מכפיל, כלומר, השקעת 100, אנחנו נותנים לך בעצם 150. עשינו מכפיל. כשאחר כך תראו בחשבונות שלנו, אנחנו אמרנו כאילו הוא הוציא לחיפושים 150
בגין אותם דברים שיצאו יבשים. כן? אוקיי. עכשיו, באופן כללי, צריך לקחת השקעות, הרי זה לוקח זמן, וזה שנים, זה שנים. מחפשים, מקימים את האסדה, עד שמתחילים בייצור, זה שנים. וצריך לתת ליזם, זמן זה כסף. וצריך לתת לו לכן תשואה נאותה על ההשקעות. מה התשואה נאותה? אנחנו נדבר. אבל צריך לגרור את ההוצאות עם תשואות נאותות לאורך זמן. ועל התשואות הנאותות אנחנו, כפי שאמרתי, נדבר. אבל כפי שחשוב מאוד להבין גם שהסיכון הוא באמת, גם מבחינה כספית, הסיכון הוא בשלב החיפושים הרבה פחות, אם בכלל, בשלב של ההקמה. אגב, למשל בתמר, גם להבין שהכספים הם אחרים לגמרי. הכספים מבחינת הגודל. הכסף בחיפושים, למשל בתמר, היה 250 מיליון. האסדה היא בערך 3.5 מיליארד, לפי התוכנית העבודה שלהם. 3.5 מיליארד, 250. זאת אומרת, 3.5 מיליארד מושקעים כבר בתנאי כמעט ודאות. יודעים איפה זה, רק אי הוודאות שנשארת לגבי הענף. ה-250 מיליון הייתה אי ודאות גדולה. אז צריך גם להבין קצת פרופורציה לגבי המספרים. איפה נותנים את הפקטור של אי הוודאות, כן? האי הוודאות משתנה לאורך התהליך של החיפוש וההקמה. אנחנו, אוקיי, ניכנס עוד לפרטים לאחר מכן. תמרוץ החיפושים, אמרתי, יעילות כלכלית, מה שאנחנו מציעים הייתה הצעה שניסינו לא לעוות את השיקולים הכלכליים. דהיינו, אני קצת נכנס כאן לשאלה המשפטית, זאת אומרת, למשל, בין כל השאלות המשפטיות, שאולי אחת מהן כן עושה סנס, הייתה הטענה של, הם קוראים לזה עקרון ההסתמכות. כל דבר במשפטים יש איזה טייטל מסוים, יש איזה כותרת. עקרון ההסתמכות. זאת אומרת, אם יזם נכנס, וזה עקרון שיש בו אולי היגיון מסוים. אם יזם אומר, אם הייתי יודע שאתם תעשו מה שאתם עכשיו מציעים לעשות, לא הייתי נכנס, זאת טענה. כן? זאת טענה. אז אנחנו רצינו לעשות מה שאנחנו מציעים, אני רוצה להדגיש את זה, מה שאנחנו מציעים לא פוגע. זאת אומרת, אם היזמים, אם נובל אנרג'י ידעה כאשר היא נכנסה שהולך להיות מה שאנחנו מציעים, היא עדיין הייתה נכנסת והייתה לה רווחיות נאותה. אוקיי? נאותה. זה נקרא היעילות הכלכלית. לא נפגע ביעילות הכלכלית, זה גם נוגע לשאלות אחרות שאמרו. אם מה שאנחנו עושים יעלה את המחיר לצרכן הישראלי, אין סיבה, אין שום סיבה כלכלית. שום סיבה כלכלית. זה כמובן, כפי שאתם יודעים, זה כאן הרבה שאלות נוגעות. הרי זה, בעצם זה, מין, זה לא מונופול בגלל הגז המצרי, עוד נגיע לזה, אבל זה בעצם מסע ומתן. נובל אנרג'י מוכרת, סליחה, כל קידוחי תמר מוכרים את זה לחברת חשמל. זה מונופול מול מונופסון, כן? יחד. זה במסע ומתן. אבל הם טענו כבר שאולי זה יגולגל על צרכן. אני רוצה לומר חד משמעית. אין שום סיבה, שום סיבה, שאם ההמלצות שלנו תתקבלנה, יש סיבה להעלות את המחיר. אין שום סיבה שבעולם. אנחנו מטילים משהו על הרווחים העודפים, ואין שום סיבה, כמו שכל כלכלן מבין, לשנות את המחירים. היעילות הכלכלית תשמר. התאמה לתנאי השוק, אמרתי. טוב. מה בעצם, הנה המרכיבים העיקריים של מה שהצענו. כל נושא, כל אחד מהמרכיבים האלה התלבטנו. התמלוגים. תמלוג זה בעצם כמו מס על מוצרים. יש לו השפעה שלילית מסוימת על היקף התפוקה, כמו כל מס על כל מוצר. הוא מקטין תפוקה, והוא גם יכול להביא בשוליים למאגרים שוליים לא להיכנס. אבל לתמלוגים יש גם יתרונות. אני לא אומר, זאת אומרת, אם היינו באים לדף חלק, עולם חלק, בלי שום דבר, ומציעים, היינו ב-1952, הייתה הוועדה, אני לא יודע מה בדיוק היינו עושים, אבל עמדנו, זה היה המצב, 60 שנה, היו תמלוגים, היה החוק, ולתמלוגים יש גם יתרונות. אני רוצה לומר שניים מהם. אחד, התמלוגים הם יציבים. זאת אומרת, הם מתחילים מהדולר הראשון שמפיקים. זה על הכנסות. זה כמובן גם החיסרון, כי הם גם משלמים תמלוגים בעת שיש להם הפסדים, בשלבים הראשונים, שהם רק משקיעים, ועוד אין הכנסות. הם משלמים תמלוגים למדינה מהרגע הראשון. כן? אז היציבות מבחינת המדינה, היציבות של ההכנסות, זה דבר חשוב. הדבר השני, לא פחות חשוב, קשה להעריך אותו כמותית, אבל ודאי הוא חשוב, הניסיון של מדינות שונות מראה את זה, רוב המניפולציות שקורות בעולם, הם בתחום של ניפוח הוצאות. אי אפשר להתעלם מזה, אגב, כשאנחנו מטילים מיסים. עכשיו, מניפולציות הן בתחום ההוצאות, ולכן קשה מאוד לעשות מניפולציות בתחום של תמלוגים. כן? יש עדיין.
ואגב, יהיו, כל מערכת מיסים, תמיד יש פרצות. תמיד יש לופולס, כן? זה כמו שהיה פעם משל פילס, אני חושב, הקומיקאי האמריקאי, שלפני המוות, הוא ראו אותו קורא בתנך, שאלו אותו, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני מחפש פרצות בשביל... אולי יהיה לו, אולי יקחו אותו בכל זאת לגן עדן, הוא מחפש פרצות. מה? כן, את הזמן. טוב, כן, אני יותר... טוב, שאתה אומר את זה, כן. אני, אתה רואה, אפשר לדבר פה, אין סוף ל... אחרי 7 חודשים, אני יכול... כל נושא. יש מניפולציות גם בתמלוגים. למשל, מחירי העברה. אני לא מנחש. שמעתם מה היה בכימיקלים, למשל. אני לא רוצה להיכנס לנושא, זה לא הנושא שלנו, אבל יש מה שנקרא מחירי העברה. מה המחיר? תמלוגים פירושו זה הכמות, כפול מחיר. באיזה מחיר גובים? אני רק אומר, נתנו את דעתנו על הנושא הזה. אנחנו החלטנו לאחר כל הדיונים להשאיר את התמלוגים בעינם. קודם כל זה לא דורש שינוי החוק של 52, 12.5%, שהוא דה פקטו פחות. גם כאן, למה הוא פחות? הכירו להם בהוצאות שונות. אני רוצה להגיד, העברת הצינור לחוף באשדוד, באשקלון, האסדה הוקרה ב-100%, ב-70%, כמדומני וכולי, וכך הלאה. השארנו את התמלוגים, אחרי הרבה התלבטות, השארנו תמלוגים על כנם. ביטול ניקוי הזילה, אמר שאול נכון, לא שמעתי אף נימוק, משום כיוון על הצדקת ניקוי הזילה. ניקוי הזילה ניתן בארצות הברית לכאלה שקנו משאב, כן? כאן קיבלו אותו חינם ומנקים 27.5% מהשווי המתקלה. זה לא שמעתי אף אחד שאומר יש בזה איזשהו היגיון כלכלי. אז ניקוי הזילה יבוטל, חד משמעית, זה היה מיד בישיבות הראשונות הבנו שזה, ואין אגב, אין שום ענף בישראל שיש בו משהו דומה לזה. שום ענף, זה חריג, בכל תקנות המיסים בישראל זה חריג בענף הזה בלבד. ב-1956, כמדומני, עשו את זה. ניסינו לחפש ברקורד, אגב, מה הייתה הסיבה? לא מוצאים. אין רקורד, למה, מה ולמה. והדבר השלישי הייחודי לנו, הנהגת היטל רווח, אני עכשיו אסביר את זה, הטלת היטל. ההיטל הוא בעצם האינטרפרטציה שלנו למה נקרא רווחים עודפים, מעל ומעבר לתשואה. עכשיו אני, אז אני רוצה לומר כך. ההיטל נקבע מהכנסות הפרויקט בניקוי ההוצאות השוטפות, ההיטל יחול רק לאחר שהחזר ההשקעה בתוספת 50%, אני רוצה להסביר, זה נשמע קצת יותר נדיב ממה שזה באמת, הרבה כתבו, נותנים להם 50% וכולי, אני אסביר, אבל זה נדיב, אבל זה לא 50%. ההיטל פרוגרסיבי שיעורו עולה בהדרגה עם עלייה במיסים, תכף יהיה גם דיאגרמה על זה, פרויקט רווחי ישלם היטל, ויהיה פקטור לקביעת גובה היטל. טוב, ה-R פקטור, זה מושג שנמצא בזה, לא כדאי להיכנס לצד הטכני, זה נקרא R, זה ratio, זה מונה הכנסות מצטברות עד לנקודה, הכל ריאלי אגב, הכל צמוד ריאלי, ובמחנה הוצאות חיפוש ופיתוח, זאת אומרת זה עד לתחילת ההפקה. אז נועלים את העניין של ההוצאות במחנה, כן? נועלים את ההוצאות. ואנחנו, ה-R פקטור, שהוא אגב לא המצאנו את זה, זה בעולם, היו 20 וכמה מדינות בעולם שבארבע השנים האחרונות, או השנים האחרונות, עברו, שינו את כללי המיסוי שלהם על משאבי טבע, על משאבי גז, וכמעט כולן הלכו לכיוון של, לכיוון הזה של שימוש ב-R פקטור. יש שיטות אחרות, אני מוכן לדבר עליהן אם תהיינה שאלות, אבל כרגע אני אעזוב את זה, שיעור הצועה, שיעור הצועה הפנימי, יש שיטות אחרות לא שונות מהותית מה-R פקטור, היו לנו סיבות טובות לקחת את הפקטור הזה, לאור הניסיון העולמי, הוא פחות ניתן למניפולציות, והנה, עזבו את הנוסחה, בעצם זה רק נוסחה שאומרת מה שכתוב כאן במילים, במונה הכנסות המצטברות מהרגע של החיפושים עד לשנה מסוימת, ובמונה שהוצאות החיפושים וההקמה, והפיתוח. הנה הדיאגרמה, זאת אומרת, כאן אנחנו אומרים שעד כשה-R פקטור יהיה 1.5, נכנס אותו פה מס. הוא מתחיל ב-20% ועולה בהדרגה ככל שה-R עולה, והוא יכול רק לעלות כי המונה גדל בהכנסות, הוא עולה ל-60% ואז הוא נשאר קבוע. אוקיי? זה הרעיון. כל מאגר יהיה בנפרד. שוב, אני לא יכול להיכנס לכל הפרטים, אני אומר לכם, למשל היום, מה היום כללי מס הכנסה על חברות? ההוצאות שלהם על תמר מועמסות גם על ים תטיס, זו אותה חברה, כן? זה חוקי. זה חוקי לגברה. וכך הלאה זה יכול להימשר. זאת אומרת, זה כמו בארצות הברית שקוראים לזה פונזי גיים. זה מעבירים מאחד לשני. לוויתן יכול להמיץ על תמר, וככה זה, אנחנו אמרנו, כל מאגר עומד על הרגליים של עצמו. ורווחי היתר יחשבו לכל מאגר. לא יהיה כאן סבסוד צולב בין המאגרים.
טוב, נסיים. אז רגע, יש כאן עניין של הפחת, יש עניין של הפיכת הגז לנוזלי. בואו לא ניכנס כרגע, בלוויתן כנראה, גם אולי חלק מתמר, הרי שוק הגז, תמר תספק את התצרוכת הפנימית של מדינת ישראל ל-20-25 שנה, אולי אפילו יותר של ישראל, אבל יהיה אולי מעבר לזה, יהיה מעבר לזה, וזה יהיה לייצוא. איך מייצאים גז, או גז טבעי, שמייצאים בצינור, זאת שאלה, דיברו על יוון, דיברו על ירדן, או אלטרנטיבית, הופכים את הגז לנוזלי, זה השקעה רצינית, השקעה בגז נוזלי, מדברים על המצאות טכנולוגיות מסוימות שיוזילו את זה, אבל זה גז נוזלי שמועבר במחליות לאזור יעד. לקחנו את זה בחשבון, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. היטל יוקר, נעזוב את זה כרגע, פחת למס חברות גם נעזוב את זה כרגע, אם צריך למהר יותר. האם בזה גמרתי? אוקיי, 100%. תודה. אני אתן ממש, פרופסור אורנון ממש כבר חרד לזמן של כולם, אני אתן ממש בקצרה, בבריף, ממש שלוש סימולציות. אין לו מאגר ספציפי, כל אחד יכול לעשות את ההשלכה לאן שהוא רוצה. אני רק אציין שים תטיס מדובר על מאגר של 30 וכמה BCM, תמר מדובר על בערך 280, לוויתן דרך אגב הוא באזור, מדברים, עוד אין מאגר, זה עוד לא תגלית מסחרית, אבל יש סיכוי שימצאו שם תגלית של בערך 480, אבל רק כדי שתכירו למול המספרים שתראו פה, בואו נתחיל. זה מאגר קטן. במינוס זה ההוצאות שהוא מוציא, דרך אגב בכל המאגרים, אני אומר לכם במפורש, כל ההנחות פה הן שמרניות לטובת היזמים. קרי, כשמדובר פה על ההשקעה, ההשקעה הזאת היא השקעה גדולה מאוד יחסית למאגר קטן. ובכל זאת עשינו אותה, כי רצינו להיות בצד הבטוח של התמריצים הכלכליים. זו המערכת הקיימת, לא ניכנס לכל הצבעים, אני רק אגיד לכם שבסוף הצהוב הוא תזרים המזומני, ומה שאוכל אותו מלמעלה הוא כל ההוצאות, הוצאות חיפוש, הוצאות במהלך הפרויקט, תמלוגים, מס חברות, היטל רווחי נפט שפה לא קיים. ומה שאתם רואים זה מה שקיים היום במערכת הנוכחית, זה מה שקורה במערכת המומלצת. מאגר קטן, כמעט ולא נפגע בתזרים שלו, יש ירידה מסוימת, אם תסתכלו על רווח לאחר מס, הרווח הוא נפגע ב... כדי שאני אזכור את המספר, במיליארד ומשהו, עוד פעם לעומת... 9 מיליארד לפני מס, כן? אני מדבר על פרויקט שההשקעה שלו היא 4 ומשהו מיליארד. בואו נעבור אלה דרך אגב הנתונים הכלכליים שלו, מי שמכיר ומתעניין. ה-IRR של פרויקט כזה במערכת הנוכחית הוא 11.5%, הוא יורד ל-10.4. הוא עדיין יחסית לפרויקטים מאוד גבוה, אני מזכיר לכם, זה פרויקט שכבר מצאו אותו, ועיקר הסיכון, הוא הסיכון של הקדיחה, הוא סיכון בעצם שקיים בכל ענף שהולכים להשקיע בו. ה-MPV יורד בערך ממיליארד 100 ל-600, זה מאגר כזה, קטן. דרך אגב, שנת ההפעלה של ההיטל, ופה דיבר איתן על הכסף שמגיע קודם כל ליזם, רק בשנה ה-11 להפקה, המאגר הזה התחיל לשלם היטל. זו המשמעות של הדבר הזה, וזה רק שהוא מגיע לתשואה של כמעט 9%, הוא מגיע דרך אגב, הוא לא מגיע ל-60%, הוא מגיע רק ל-30%, עוד פעם, זה מאגר קטן, יחסית לא רווחי, שהמטרה מראש הייתה כמעט ולא לגעת בו, כי רצינו לשמר את התמריץ, לקדוח אותו ולהביא ממנו גז. מאגר בינוני, עוד פעם, עם השקעות יחסית מאוד גבוהות, אנחנו רואים פה את המערכת הנוכחית, פה אנחנו רואים את המערכת החדשה, ורואים שפה היא נוגסת יותר ברווח, או ברנטה הכלכלית, או ברווח מעל הנורמלי, ועדיין מדובר פה על רווח לאחר מס של כמעט 12 מיליארד שח, בהשקעה של 5-6 מיליארד שח, קצת יותר. במאגר כזה כבר מתחילים בשנה העשירית, ירדנו שנה אם שמתם לב, כי הוא קצת יותר רווחי, כי יש בו יותר גז וההשקעות פר BCM הן יותר קטנות, שיעור התשואה ביום הפעלת ההיטל הוא 9.2%, שנת ההפקה כשההיטל מגיע ל-60% היא השנה ה-18, זה 2029, ושיעור התשואה עד הגעת היטל לשיעור מקסימלי הוא 13%, זה מאגר, סליחה, יחסית רווחי, עוד פעם תסתכלו על הנתונים הכלכליים שלו, הוא עדיין ב-13.3% שיעור תשואה, ו-NPV של 3.6 מיליארד שקל, זה ערכים נוכחיים,
נקיים אחרי השקעה, דרך אגב בהיוון של 6% שזה ריבית היוון מקובלת בענף. זה המצב של המאגר הזה. זה מאגר גדול, דומה בחמותו לתמר, לגבי שאר הנתונים שלו אנחנו מניחים שהם קרובים, אבל אנחנו מחכים ליזמים שיציגו את הנתונים שלהם בשימוע. בכל מקרה מדובר פה על רווח לפני מס מצומצם של 113 מיליארד שקל, זה בערכים שוטפים דרך אגב, ורווח לאחר מס של 84.7 מיליארד שקל, וזה מה שקורה למאגר הזה. המשמעות של התחלת היותר כהה, זה מה שעובר מהמערכת הנוכחית למערכת החדשה, זו הרנטה הנוספת שבעצם אומרת מהיזמים לממשלה. במאגר כזה, דרך אגב, עוברים מבערך 33% government take לבערך 66% government take. אני רק רוצה להדגיש עוד פעם, בערכים נוכחיים מדובר, קודם כל תסתכלו, ה-IRR של הפרויקט הוא מ-21% ל-16%, לא פרויקט רע. ה-NPV שלו יורד מ-23 מיליארד, שזה המון, אבל ל-9 מיליארד. 9 מיליארד, דרך אגב, NPV בהיוון של 6% על השקעה של כמעט 10 מיליארד שקל. שכל אחד יעשה את החישובים שלו למה זה עושה לפרויקט כזה, ואני חושב שהנתונים הכלליים שלו מדברים בעד עצמם. דרך אגב, גם פה רואים למטה שהפרויקט הזה יותר כדאי. כבר בשנה התשיעית מתחילים לקחת היטל, סימן שהוא מחזיר הרבה יותר מהר את ההשקעה. שיעור התשואה ביום הפעלת ההיטל הוא כבר 10%, הוא מגיע ל-60% כבר בשנה ה-12 שלו, ושיעור התשואה דגעת היטל, שיעור מקסימלי הוא 13%. עוד פעם, זה מאגר מאוד רווחי. לפני, ואנחנו חושבים שגם אחרי, מילה אחת להמשך עבודת הוועדה, והנה, פרופסור אולן, אני מסיים. קודם כל צריך לדעת, בוועדה ישבו דרך אגב רק כדי, מי שלא מכיר, פרופסור קנדל ממשרד ראש הממשלה, ראש המועצה הלאומית לכלכלה, שהוא גם פרופסור למימון לדעתי באוניברסיטה העברית, ישבו שאול צמח שהוא מנכ"ל משרד תשתיות ויעקב ממרן שהוא הממונה על חיפושי הנפט והגז בישראל, ישבו כמובן ישב בראשה פרופסור שישינסקי וישבו דוקטור אודי ניסן שהוא המנהל שלי, גם מנהל אגף תקציבים, יהודה נסרדישי שהוא מנהל רשות המיסים, שכחתי מישהו? ואבי ליכט היה משקיף, ועמית פרידמן מבנק ישראל גם כן. וכולם הסכימו להמלצות פה אחד, זו אמירה שלא היינו בטוחים שנגיע אליה בתחילת הוועדה, ואני חושב שיש בה הרבה. הטיוטה הוגשה לציבור, השימוע יערך במהלך דצמבר, וזה לא שימוע, זה שמיעת עמדות הציבור, אני לא משפטן, אז אני מתנצל מראש עם המושגים לא מדויקים. אמרנו, ואנחנו שווים ואומרים, אחד האילוצים הוא פיתוח מאגרי הגז, ולכן אמרנו גם בוועדה, אם נבחר שיש בעיות מימון, נפתור אותן, יש מספיק כלים פיסקליים, כולם מכירים אותם, שקיימים כדי לעזור אם צריך, אנחנו לא מאמינים שצריך. אנחנו שווים ואומרים, לא מאמינים שצריך, וכמובן שאנחנו מתעדים להגיש את המלצות את הוועדה, פרופסור שינסקי, אני מניח, יגיש אותם לשרים לקראת סוף השנה. תודה רבה. תודה רבה לאיתן ולשאול, והם עוד יחזרו, אל תחשבו שאתם נפרדים מהם לנצח, ואני מבקש מארבעת המדיינים או הפותחים להציג את שהם תכף יציגו את הפתיחות שלהם, לעלות לכאן, יש לי בשבילכם שלטים מאוד נחמדים, הנה תעזור לי, עד שהם יעלו אני אומר משהו על כל אחד מהם וזה יחסוך לנו זמן בהמשך, כי עכשיו הזמן הופך להיות האויב הגדול שלנו. מדובר פה בהרבה מאוד כסף ואנחנו רוצים להספיק בזמן לדבר על כל הכסף הזה. אנחנו נלך לפי הסדר שבהזמנה. פרופסור נתן זוסמן הוא מהמחלקה לכלכלה באוניברסיטה העברית בירושלים, וגם עמית במכון ון ליר בתוכנית לכלכלה וחברה. פרופסור פרנסיס רדאי מהפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית בירושלים, וגם אני אף פעם לא מצליח להגיד פרנסיס אם זה המכללה למנהל שאני שכחתי לכתוב אותה ואני מתנצל. דוקטור תומר בלומקין הוא
מהמחלקה לכלכלה באוניברסיטת בן גוריון בנגב, שגם אני מכיר אותה, ודוקטור דני עטס הוא מהמחלקה לפילוסופיה, והוא ראש התוכנית של הפקם, שמי שלא יודע, זה פילוסופיה, כלכלה ומדע המדינה, תוכנית מפוארת שהבוגרים שלה הם הרבה פעמים עוברים דרך התוכנית שלנו, ואנחנו מאוד שמחים על זה. אז עכשיו, אני אהיה עכשיו רשע מרושע, מקודם הייתי מאוד רך, ועכשיו אני מזהיר שאני אצטרך להקפיד מאוד בזמנים, ובזה אני אהיה מאוד רשע, ואחרי שכל אחד יציג בזמן שמוקצב לו, כולם יודעים מה הזמן שמוקצב להם, ואנחנו נקבל שאלות מהקהל, וגם יחזרו לכאן איתן ושאול, ואנחנו נקיים דיון על ההצגה שלהם ועל הטענות שיועלו פה. ונתן. טוב, ערב טוב. אני הולך לדבר על אני חושב שאת הדיון הכלכלי איתן ושאול סיכמו בצורה מאוד ממצה ויפה, ואני חושב שאחד הדברים שאפשר לראות מהדיון הציבורי זה שהכלכלנים המקצועיים אין להם הרבה הסתייגויות לגבי הניתוח הכלכלי. מה שאני אעשה כאן זה בעצם לא לגעת אולי בניתוח הכלכלי של המיידי, למרות שזה קשור לזה, ואני אנסה בעצם לדון בסוגיה יותר רחבה עם השלכות יותר ארוכות טווח, כי אחד הטיעונים שהוא משיק לטיעון המשפטי, אבל לא בהכרח הטיעון המשפטי הצער, הוא בעצם שבשינוי רגולציה, שינוי בדיעבד של כל מיני תקנות וחוזים וכן הלאה, יש איזשהו מקום להשפעות עתידיות, לאו דווקא על הבארות הגז הנוכחיים, אבל על כל מיני דברים אחרים שקשורים לצמיחה הכלכלית של ישראל בתחומים מגוונים. זה עובד? יש עכבר, כן. אוקיי, אז אני הולך ממש בכמה דקות לתאר לתת איזשהו סיכום קצר של איפה הדיון בנושא של צמיחה כלכלית וזכויות קניין עומד מבחינת המחקר העדכני ביותר בהיסטוריה כלכלית, שזה התחום שאני אמון עליו. ובשנים האחרונות, למשל בעשר או קצת יותר מהשנים האחרונות, אחת המהפכות הגדולות בתחום הזה של היסטוריה כלכלית הייתה, וגם של צמיחה כלכלית, זה לשים את הדגש על הקשר בין זכויות קניין והגנה על זכויות קניין וצמיחה כלכלית. זה בעצם חזרה אולי לכלכלה הקלאסית, אבל זה היום הדבר שהוא אחד הדברים המרכזיים במחקר. ובפרט הטענות הן ממוקדות בהגנה של זכויות קניין של פרטים, יזמים, צרכנים וכן הלאה מפני הריבון והקשר של זה לצמיחה כלכלית. החשש שישנו בדיעבד חוזים, מיסים, שינוי בעלות וכן הלאה מגדילים את האי ודאות של המשקיעים, זה אני חושב שדבר שאף אחד לא יתווכח איתו. ובעצם ברגע שמעלים את אי הוודאות, אז למעשה רמת ההשקעה במשק, שהיא מנוע לצמיחה עתידית, היא תהיה יותר נמוכה מאיזו רמה אופטימלית כזו, אידיאלית, בהיעדר אי הוודאות הזו. זה בעצם איפה שהספרות הזו עומדת, ואפשר להביא את הדוגמאות הקלאסיות שכל אחד שלומד היסטוריה כלכלית, וגם במדע המדינה וכן הלאה, מביאים לגבי החשיבות של זכויות קניין לצמיחה כלכלית, זה המהפכה המהוללת בבריטניה ב-1688, שבעצם אפשרה למעשה הגנה על זכויות קניין של משקיעים כאלה ואחרים. המחקר הנוכחי, ממש הכי חדש, מאמר שהולך להתפרסם ב-QGE, ב-Quarterly Journal Economics, אני מניח בשנה הקרובה, בעצם ממש התחקה אחרי ההצבעות של חברי הפרלמנט בכל הנושא של ההפיכה הזו וההדחה של משושלת סטיוארט, וקשר את זה להחזקות שלהם במניות של המונופולים של חברות המסחר האנגליות, שהמלכים רצו לפגוע בחוזים ובזכויות מהמסחר, ומחקר אקונומטרי וכן הלאה, שמראה את הקשר בין איך שהם הצביעו לכמה מניות הם החזיקו בחברה. והמהפכה המולדת הזו באמת אחד הדברים המרכזיים. יש את מלחמת העצמאות האמריקאית, שזה הטלות המיסים בדיעבד וכן הלאה על הצרכנים ועל חוקי השייט וכן הלאה, ולא צריך להרחיב את הדיבור בנושא הזה, וגם זה נחקר
בצורה רצינית, ואני חושב שמה שמאפיין את כל המחקרים האלה זה הדגש בעיקר על אנשים שמחזיקים נכסים פיננסיים שקשורים בהשקעות האלה, שזה בעלי אג"ח, בעלי מניות וכן הלאה, והקשר שלהם של הון ושלטון וכל הדברים שאנחנו מכירים מהדיונים הנוכחיים. מצד שני, יש ספרות שהיא קצת פחות פופולרית היום, אבל היא הייתה פופולרית לא פחות בעבר, והיא בעצם קשורה באופן כאילו כמעט פרדוקסלי, הפוך לקשר של בין זכויות קניין ודעיכה כלכלית או קיפאון כלכלי, ופה הוזכר כמה פעמים המונח של rent seeking, אבל יש טענות אחרות שטוענות שבעצם ההגנה על כל מיני זכויות קניין יכולות ליצור מצב שבו ייווצר קיפאון כלכלי. למשל, שחקנים שמגינים על כל מיני זכויות שיתנו להם בעבר בפני מתחרים חדשים, בפני טכנולוגיות חדשות וכן הלאה, ולמרות שיש להם זכויות קניין שיונקו להם כדת וכדין, ההגנה והלחץ הפוליטי וכן הלאה לעשות את זה יכול לפגוע בצמיחה הכלכלית. וזו התופעה של rent seeking, שגופים משקיעים המון משאבים לשמור על זכויות קניין בפני שינויים רטרואקטיביים וכן הלאה, שיכולים להתבקש מאיזושהי מציאות חדשה, וזה הוזכר כאן. הדוגמאות הקלאסיות שכבר אדם סמית דיבר עליהן, זה הגילדות למשל, ששוב, לגילדות היו חוזים, והיו להם הטבות והקלות, ושיעורי מס מופחתים, וכל מה שאתם רק רוצים, ובעצם המדינות באירופה, אחת אחרי השנייה, בעצם שינו את התקנות האלה בדיעבד, הגילדות השקיעו המון משאבים בשימור המצב הקיים, וזה מסוג הדברים שהספרות בהיסטוריה הכלכלית משייכת אותם לדעיכה, למקומות שבהם הגילדות נשארו יותר, צמחו פחות, לעומת מקומות שנפטרו מהם יותר מוקדם. ודאי שמדובר על כל מיני מונופולים אחרים, חברות מסחריות וכן הלאה, וגם בעלות על קרקע, בעלי אדמות, שהיו להם כל מיני חזקות שהיה צריך להיפטר מהם כדי לאפשר צמיחה כלכלית. ובעצם השאלה הגדולה בספרות הזו, שבאמת דנה בדברים האלה, זה האם לשמור או לא לשמור על זכויות הקניין, אני מציג את זה ככה בצורה מאוד דרמטית, כי התשובה היא משהו באמצע, ובאמת יש לכאן ולכאן. כלומר, מצד אחד אתה רוצה לתת תמריץ ליזמים, משקיעים, הסקטור הפרטי וכן הלאה, לבצע השקעות תמורת איזושהי ודאות כלשהי לגבי התשואה העתידית שלהם. מצד שני, ישנם שיקולים גם לשנות בדיעבד את הזכויות האלה לטובת החברה באופן כללי. ולכן בעצם צריך לשקול את כל העניין בנסיבות הכלכליות, וכמו שראיתם בשקף שאיתן הראה לגבי המיקום של ישראל יחסית למדינות אחרות, אז זה נקרא הנסיבות. כלומר, הכל צריך להסתכל בנסיבות. אין פה איזה משהו, וכמו שהוא אמר בצדק, אם היינו רואים שאנחנו מקום באמצע, אז הנסיבות היו אחרות. אז ודאי שצריך להתייחס בכל השיקולים האלה לנסיבות במובן הרחב. וצריך באמת לשקול, ואני חושב שהוועדה עשתה את זה יפה מאוד, לשקול בעצם את העלות של השמירה על הזכויות, התמריצים שנובעים מהם לעומת התועלת שבשינוי, וצריך לאזן בין הדברים באיזושהי דרך. ושוב, המקרה ההיסטורי מראה שהרבה מקרים שבהם שינו זכויות קניין בדיעבד הביאו לצמיחה כלכלית, כאשר הדוגמאות הבולטות למשל זה חוקי הגידור באנגליה, enclosures, שבעצם הייתה רפורמה גדולה שהוביל הפרלמנט האנגלי במאה ה-18, שאפשרה את התייעלות החקלאות באנגליה. אחר כך, אחרי שהתעשייה התחילה, אז ריקרדו עצמו הטיף לביטול ההגנות על החקלאות, שזה בעצם ביטול השיטת הסבסוד של עם המכס, שסיבסד בעצם את גידול הדגן באנגליה, לעומת יבוא וכן הלאה. ושוב, ההיסטוריה הכלכלית מראה את כל הדברים האלה כדברים חשובים, שאלה הם השפעות מאוד גדולות על הצמיחה הכלכלית. אפשר לחשוב על שחרור העבדים בארצות הברית, גם כאן לקחו אנשים שאם שוב לחזור על הדוגמה של המשקיעים בגז, אז אותו אחד שקנה עבד יום לפני הביטול העבדות, כמובן שספג הפסד, וצריך לשאול האם באמת צריך לשקול, איך לשקול את ההפסד שלו מול, אני מציג את צורה קיצונית, מול התועלת הכללית שבביטול המוסד הזה לכלכלה האמריקאית ובפרט ובכלל. כנ"ל לגבי ביטול צמיתות וכל מיני רפורמות אגרריות מאוד גדולות שהיו בהרבה מדינות מתפתחות כמו יפן וכן הלאה, רפורמת מייג'י, כל מיני דברים שהביאו למהפכים מאוד גדולים בצמיחה כלכלית, שבעצם נבעו מאיזשהם ביטול של זכויות קניין והעדפה של טובת הכלל על טובת הפרט. לגבי חיפוש משאבים, פה אני לא רוצה להיכנס הרבה, ואני חושב שהצגתם את זה יפה, שבפרט, ושוב, יש ספרות גם היסטוריה כלכלית, שבעצם קושרת בין שני סוגים של פעילויות כלכליות וזכויות קניין, כאשר במקרה הספציפי של הגז וחיפושי הגז, ושוב, יש ספרות,
גם הנושא הזה היא עוסקת, זאת אומרת, עיקר הפעילות הכלכלית פה, עיקר היזמות כאן היא בחיפוש. ברגע שזה נמצא, אז אמנם זה עולה הרבה כסף להפיק, אבל כמו שאמרו פה בצדק, הוודאות היא מאוד נמוכה, וזה יכול לעשות בירוקרט גם. זאת אומרת, לא צריך שזה יזם, אולי הבירוקרט יעשה את זה טיפה פחות יעיל, אולי לא ינפח הצעות וכן הלאה, אבל בכל מקרה פעילות חיפוש, ואז הספרות הזו בעצם מראה בהרבה מאוד דוגמאות היסטוריות שההבטחת זכויות קניין לטווח ארוך במקום שיש פה פעילויות של חיפוש זה לא בהכרח דבר רצוי, כיוון שברגע שזה נמצא כבר היזמות כשלעצמה אין לה הרבה ערך, ועיקר הרווח העתידי של הפרויקטים האלה שקשורים בחיפוש הם, נגיד במקרה של הגז, נובעים משינויים במחירים של המשאב וכן הלאה, ופחות ביוזמה של המחפש. שוב, אפשר לקשור את זה לספרות שקשורה לחיפוש, אמנם חיפוש מדעי של הפטנטים, שבעצם ספרות ענפה שמדברת למשל על חוק הפטנט, שזה חוק שמקנה איזה שהם תמלוגים וזכויות קניין לאנשים שגילו כל מיני המצאות וכל מיני חידושים, והספרות הזו היא בעצם לא מוחלטת, כלומר יש אנשים שכותבים לכאן ולכאן על החשיבות והתרומה של פטנטים לצמיחה כלכלית ואין קונצנזוס, ובמקרה של פטנטים לפחות, אז אני מניח שגם במקרה של זיכיונות הגז שניתנו בישראל, אז כל הזיכיונות האלה שקשורים לחיפוש בדרך כלל ניתנים לזמן מוגבל, אתה לא רוצה לתת אותם לזמן מאוד ארוך, כי שוב, עיקר הפעילות היא החיפוש ועיקר התשואה היא על החיפוש ולא על הדברים האחרים, ואתה רוצה לתת גם לאחרים צ'אנס לחפש ולא להגביל את החיפוש על ידי מתן זכויות קניין מאוד ארוכות בדברים האלה, ושוב, הספרות הזו היא חלוקה בנושאים האלה. אז כמסקנה כללית ממה שהספרות, לפחות מהכיוון של היסטוריה כלכלית, שמסתכלת על אפיזודות של צמיחה והרבה מאוד שינויים ותהפוכות בזכויות קניין לפני מאות ואלפים בשנים, המחקר בספרות הזו בעצם טוען שהקשר הזה בין הגנה על זכויות קניין וצמיחה כלכלית, שבחלק מהספרות הכלכלית הנוכחית הוא מאוד פשטני וחד כיווני, הוא בעצם מאוד מורכב. ויש הבדל, ויש באמת קו דק מאוד שעובר בין לשמור זכויות קניין לבין לעודד פעילויות כמו רנט סיקינג וכן הלאה. וגם הספרות הזו בעצם טוענת שהריבון, ובוודאי במדינה דמוקרטית, למרות שרוב הספרות הזו מתייחסת לתקופות שבהן הדמוקרטיה לא הייתה מלאה, הוא רשאי לשקול בעצם את השיקולים האלה מסוג השיקולים שהוועדה שקלה בין טובת הכלל לטובת הפרט באיזושהי צורה מאוזנת. תודה רבה. תודה לנתן. פרופסור פרנסיס רדאי, בבקשה. איפה אנחנו? איך אני יודע? איפה יש? אני אוותר על כל הסלייד, כי יש לי פה עוד זמן ממה שחשבתי, אז אני אדבר איתכם, ואני אתחיל בזה שאני אציג שאלה. דיברנו כאן ואני אקשור את דבריי לדברים של נתן, שבעצם שאלה מבחינה משפטית, האם יש כאן פגיעה בזכות הקניין? זו שאלה מקדמית שאני לא יודעת איך הכלכלנים רואים מה שנעשה כאן, אבל לדעתי, וזה יהיה התזה שלי כאן, שאין כאן פגיעה בקניין במשפט החוקתי ובמשפט הבינלאומי, ובמידה שאפשר לטעון שאולי יש פגיעה מסוימת בקניין, היא מותרת גם לפי המשפט הבינלאומי וגם לפי המשפט הישראלי החוקתי. אז אנחנו, איך אנחנו הגענו למין, לדעתי, הנחה בציבור שיש פגיעה כאן בקניין? אני חושב שהסיבה היא באה מהעובדה שחברות הנפט גייסו פרופסורים באמת מובילים בתחומים שונים, המשפט הבינלאומי, המשפט החוקתי ודיני המיסים, וכל חוות הדעת שלהם נפגשים בעמדה אחת. יש פגיעה כאן בזכות הקניין, והיא לא מותרת. הפרופסור דותן אומר, יש פגיעה בלתי חוקתית בציפיות הסתמכות ובזכות הקניין. פרופסור דויץ', הפרה מעין חוזית
הנובע מהחוק, כלומר החברות, החברות הגז קיבלו מעין חוזה מחוק, אפילו שהם לא נתנו תמורה והם לא קיבלו שום חוזה חתום. פרופסור גליקסברג אומר שהמיסוי הוא בניגוד לעקרונות יסוד של דיני המיסים, ופרופסור בן וניסטי אומר שזאת הפקעה רגולטורית, כלומר הפקעה, expropriation, בלתי חוקית, המצדיקה פיצויים לא רק השווה של ההשקעה, אלא גם פיצויים על הפסדי רווחים עתידיים. אז יש לנו כאן באמת מאות עמודים של התקפה שכולם מגיעים לאותו פוקוס שיש כאן פגיעה בלתי מוצדקת בקניין. ועם זה אני מנסה להתמודד. עכשיו אני לא לבדי, יש הוועת דעת של 17 עמודים של פרופסור ברק מדינה, שאף אחד לא גייס, לא שילם עבוריו, וזה הוועת דעת מאוד, מאוד נחמד, אבל אי אפשר לומר שזה מאות עמודים, והוא הגיע למסקנה שהחוק איננו מעניק זכויות קנייניות לחברות הנפט, ואין להן זכות מוקנית באי שינוי המערכת הפיסקלית בישראל. אבי ליכט, הוא נותן את חוות הדעת של הפרקליטות, דומה לגישה של הפרופסור ברק מדינה, הוא מוסיף שממילא זה לתכלית ראויה של חלוקת, של צדק חלוקתי בין תושבי המדינה לבין חברות הגז. עכשיו, אני רוצה באמת להתחיל מהמשפט החוקתי, כי זה נותן את הרקע לטענות שיש פגיעה בזכות הקניין. כשאנחנו מדברים על פגיעה בזכות הקניין במשפט החוקתי, לפחות בישראל, אנחנו כוללים זכויות חוזיות. כלומר, אם החוק העניק לחברות הנפט זכויות קנייניות או זכויות חוזיות, אז אם לוקחים, אם פוגעים בהם, זה פגיעה בזכות הקניין. יש ספק אם חוק כלכלי כללי יכול להעניק זכויות קנייניות ליחידים. יש ספק רב אם זה יכול להעניק זכויות קנייניות ליחידים. עכשיו, אם היו ברישיונות על פי החוק, היו מגיעים למצב של מתן חוזה לאחד או יותר מאחד מהחברות, אז זה היה זכות חוזית שהיא נחשבת זכות קניינית לפי המשפט החוקתי בארץ. אני חושבת שגם אם היו מצליחים לשכנע בית משפט שהיה כאן זכות קניינית ושהיה פגיעה על ידי חוקים פיסקליים, השינוי בחוק הנפט 1952, כי החוק הנפט קבע את ה-12.5% תמלוגים אז, ואם השינוי פוגע בזכות קניין שנבע מהחוק מ-1952, בכל זאת זה לתכלית ראויה, ולא רק בגלל הצדק החלוקתי ששמענו עליו. זה גם בגלל הפרוגרטיבה של המדינה לקבוע מדיניות פיסקלית שהיא מקובלת גם במישור הבינלאומי. זה גם בגלל זה שזה תיקון של חוק אנכרוניסטי של לפני 60 שנה, ושיכול לקבוע, יקבע את התמלוגים ואת ה-government take, ההלק של המדינה בהכנסה מהנפט, לעוד 30 שנה. לעוד 30 שנה, עם אופציה ל-20 שנה. זה דבר לא מקובל לקבוע, להקפיא את ההלוקה ליותר מ-100 שנה. לגבי הפרקטיקה בעולם, גם אפשר לומר שזה תכלית ראויה להעמיד את ישראל במדינות העולם במקום ראוי, ולא במקום שבוודאי איננו משתווה עם המדינות האחרות שלוקחים רווח על נפט בימינו. המידתיות, אני לא אכנס, אבל נראה לי שההצגה של הדברים על ידי פרופסור שישינסקי ושאל מרידור הראו את המידתיות. זה יותר מדי מידתי. זה יותר מדי מידתי, ומדינת ישראל עדיין
תפסיד יחסית למדינות אחרות רבות. עכשיו, לעבור מהעניין של המשפט החוקתי לדיני המיסים. ניתן שהנה זה ההצעה הזאת, זה בניגוד לדיני מיסים משתי סיבות. הפרופסור גליקסברג אומר, זה לא ראוי ולא מקובל להטיל מיסים על סקטור מסוים. עכשיו, אני יכולה להתחיל להתווכח על זה, אבל אני לא פרופסור למיסים, אבל אני יכולה להתפקח על זה מראות עיניי, אבל אני לא צריכה, כי במקרה הזה לדעתי זה טענה שהוא איננו בידיים נקיות. למה? בכפיים נקיות, כי הסקטור הזה קיבל הטבות סקטוריאליות. אז איך הם יכולים היום, אחרי השנים שקיבלו הטבות סקטוריאליות, לבוא עם הטענה שאין להמיס עליהם היטל מס סקטוריאלי? זה הדבר הראשון. עכשיו, הטענה השנייה היא שיש כאן מיסוי רטרואקטיבית. אני אומרת, ודיברתי עם אנשים, לא רק הפרופסור גליקסברג, כן, זה טענה, אבל איפה המיסוי הרטרואקטיבית? הרטרואקטיביות זה לגבי הוצאות שיהיו מוכרות בניכוי. זה מה שהיה בעבר. המיסוי יהיה על רווחים עתידיים. איפה הרטרואקטיביות? או עכשוויים, אקטיביים, או פרוספקטיביים, בעתיד. אבל בוודאי, בעבר, מערכת המיסוי, ומה שאנחנו שמענו, רק מיטיב מבחינת המיסוי על העבר עם חברות הגז. עכשיו אני רוצה לבוא לדבר מאוד חשוב, גם מהדברים שנאמרו כאן על ההשפעה על העולם של לקיחה, taking, הפקעה של קניין. אם באמת זה בעיני משפט הבינלאומי, כפי שאמר פרופסור בנבניסטי, illegal taking, הפקעה רגולטורית בלתי חוקית, אז אנחנו באמת אמורים לשלם את המחיר לא רק משפטית, אולי בטריבונלים בינלאומיים, אלא גם מבחינת התדמית הכלכלית שלנו. אבל לדעתי זו טענה פשוט מוטעת. קודם כל, יש במשפט הבינלאומי הגדרה של הפקעה רגולטורית. הפקעה בעבר זה היה הפקעה של לקחו אדמה ממישהו שזה היה אדמה הפרטית שלו. עכשיו זה הפקעה רגולטורית, כלומר מפעילים תקנונים או חוקים שמונים מהאדם להנות מהשימוש בנכסים שיש לו. עכשיו, מתי יש בכלל הפקעה רגולטורית? בחוות הדעת של פרופסור בנבניסטי הוא מניח שזאת הפקעה רגולטורית. אני חושבת שזה לא הפקעה רגולטורית לפי הגדרה במשפט הבינלאומי. מה זה הפקעה רגולטורית? זה או שלילת השליטה או השימוש בנכסים. אף אחד לא שולל את השליטה או השימוש בנכסים. פגיעה בציפיות לגיטימיות של המשקיעים על פי הבטחה שלטונית, פורמלית ועקבית. לטענתי, דבר כזה איננו כאן. דבר שלישי, אפשרי, פגיעה בערך ההשקעה שהיא בעלת השפעה הרסנית, devastating effect. אנחנו ראינו שיש רווחים לא כל כך נוראים לחברות הגז, גם לפי השיטה המוצעת. אז איפה ה-regulatory taking? עכשיו, גם אם זה היה הפקעה רגולטורית, אפילו אם זה היה, יש דרכים חוקיים לבצע כזה הפקעה. ויש שלושה תנאים שההפקעה הזאת, ההפקעה רגולטורית, יחשב חוקי. וזה מאוד חשוב לגבי התוצאות בפיצויים. וזה קומולטיבי.
צריך שלושה תנאים קומולטיביים כדי שהפקעה רגולטורית תהיה חוקית. תכלית ציבורית, זה יש לנו. היעדר הפליה, אנחנו לא מטילים את המס הזה על החברות הזרות ולא על החברות הישראליות. אין, או על החברות הקיימות לעומת החברות המתחילות עכשיו. כלומר, זה שמענו. זה כללי בסקטור. זה לא הפלייתי, זה לא מפלה נגד יחיד, חברה יחידה, או חברה ממין מיוחד, מארצות הברית, מאפריקה או מישראל. והתנאי השלישי זה פיצוי מתאים ומספק. עכשיו, זה דבר מאוד חשוב. והאם שני האלמנטים האחרים, כלומר, יש תכלית ציבורית ויש היעדר הפליה, אז זה הפקעה רגולטורית חוקית, והפיצוי זה השווה. וכאן מציעים השווה, כי נותנים להחזיר את ההשקעה לפני תשלום המיסוי החדש, היטל המס. ולכן הפיצוי הוא כבר משתמע מההצעה, מההמלצות של הוועדה. עכשיו פרופסור בן וניסטי מדבר על זה שהפיצוי יהיה אחר, כאילו שההפקעה היא בלתי חוקית, וזה יכלול הפסד רווחים עתידיים, שזה בעצם ישלול כל אפשרות של מדינת ישראל לזוז בחצי אחוז ממה שהיה עד עכשיו. אני באה למסקנות. המסקנות שלי, והמסקנות שלי הן בתחום המדיניות, הערכים והמשפט. נאמר בעצרת הכללית של האום, כי לכל מדינה ישנה זכות במשאביה הטבעיים אשר איננה ניתנת להעברה לאחר. They are inalienable. הנה, אני לא יכולה לדבר אנגלית עכשיו. They are inalienable. ההפרטה של המשאבים הטבעיים של ישראל או של כל מדינה לא צריכה לעשות בקלות בלתי נסבלת. לטעמי, מדינת ישראל לא שמרה על האיזון הראוי בעבר לגבי חיפוש הנפט, וגם לא, דרך אגב, לגבי משאבים טבעיים אחרים של המדינה, כמו הפוספטים. ובאמת, בקלות בלתי נסבלת, העבירה את המשאבים של אזרחי ישראל לידיים פרטיות. על המדינה לקבוע את חלקה בהכנסות העתידיות ממשאבי הטבע שלה על פי אמות מידה מאוזנות. וההמלצות של הוועדה הם צעד ראשון מאוד מבורך בכיוון הזה. צמיחה כלכלית היא, כפי שקבע אמתיאסן, לא רק בגודל העוגה, אלא גם בחלוקת העוגה, ומה זה מעניק לכל האזרחים. יש מה שנקרא ה-Human Development Index, ואם ה-Human Development Index יורד, כלומר, החינוך והבריאות והשוויון וכל מיני דברים שנותנים את החיים הטובים, אז מה שווה לנו אם חברות הנפט מכל העולם ישקיעו ויעשו מיליארדים כאן? תודה לפרנסיס, ותומר בלומקין יציג לנו פרספקטיבה לא משפטית אלא כלכלית. ערב טוב לכולם. האזכור של ההכרעה הקונסנסואלית של הוועדה, היכולת להגיע לאיזשהו מודל מוגדר ומוחלט, הזכיר לי את הסיפור שאני חושב מיוחס לנשיא ארצות הברית טרומן, שאני חושב זה שהקים את ה-Council of Economic Advisors, וטרומן נשאל בזמנו, איזה qualification, איזה תכונות אתה רוצה שיהיה לחברים בוועדה, ואז הוא אמר, אני רוצה רק דבר אחד, שהם יהיו single-handed.
כי כל כלכלן בא ואומר לי, on one hand you should do this, on the other hand you should do that. אני רוצה דברים מוחלטים ברורים, ואני חושב שאחד ההישגים של הוועדה היא שיש לה מודל שהוא מאוד מאוד קוהרנטי, מאוד ברור, אני כמובן ארצה לעמוד עליו ואפילו להעיר כמה הערות ביקורת, כי אחרת המקום שלי בפאנל הזה הוא מיותר, אבל אני חושב שבאמת בשורה התחתונה, והרבה פעמים אני לא מצליח להגיע לשורה התחתונה בסיכום, שהוועדה בהחלט הציגה מודל שהוא מאוד קוהרנטי ויש לו רציונל כלכלי מאוד מוצק, וכמו תמיד יש חורים, יש דברים שאפשר לתקן, אבל אני חושב שהמסגרת היא מסגרת נכונה. אני אדבר בקצרה על רקע, הפרספקטיבה שלי תהיה פרספקטיבה של כלכלה ציבורית, פרספקטיבה כלכלית. אני חושב שגם איתן וגם שאול עשו עבודה מצוינת להסביר את ההיגיון. אני בכל זאת טיפה אנסה לחדד, ומעצם העובדה שאני מעריך שחלק מהקהל כאן הוא לא בהכרח בעל הכשרה כלכלית, אני בכל זאת אנסה אולי לפעמים להעריך או להסביר בצורה יותר רחבה חלק מהמושגים והרעיונות, כדי שהדברים יהיו מובנים בפורום הרחב ביותר. הרעיון הבסיסי או הבעיה הבסיסית היא, או נקודת המוצא היא שמשאב הטבע הוא בעצם קניין של המדינה, והמדינה צריכה בעצם למצות, להגיע למיצוי מיטבי של המשאב הזה, לטובת הציבור ככלל, כלומר למקסם את התועלת החברתית, לא כדי לשרת אינטרסים פרטיים של גורם כזה או אחר. באופן מסורתי, היית נזכיר מקודם שבמדינות כמו נורווגיה, מדינות אחרות, הרבה פעמים לא נעשה תהליך של מיקור או מיתוג חוץ, outsourcing כזה, הדברים נעשים in-house, לכן זה לא בהכרח, אבל המודל, לפחות המודל שנבחר בישראל היה, שהחיפוש וההפקה של המשאב נעשים באמצעות outsourcing לגורם חיצוני, גורם פרטי, שכמובן האינטרס שלו, או פונקציית המטרה שלו, היא שונה בתכלית במקסום רווחה החברתית, אלא מקסום רווחים, מקסימיזציה של רווחים. וכמובן המטרה של הממשלה היא בסופו של דבר כן להביא באמצעים הפיסקליים שעומדים לרשותה למיצוי הזה של הרנטה הכלכלית, שמושג שכבר הוזכר קודם לכן, ואני אנסה קצת לחדד ולהגדיר אותו בצורה יותר מדויקת בהמשך. לצורך המימוש של המטרה הזאת, מטרת העל, לממשלה יש שורה של אמצעים, תמהיל של אמצעים פיסקליים שונים, אגרות, תמלוגים, מיסים, כשהבעיה המהותית או הדילמה שעומד בפני הממשלה היא העובדה שבאופן אינהרנטי, המכשירים הפיסקליים האלה הם בעצם יוצרים פגיעה בתמריצים הכלכליים, ולכן בעצם במובן מסוים אולי קצת מטאפורי, הדילמה של הממשלה היא בין גודל העוגה לבין החלוקה שלה. מצד אחד הממשלה תטיל מיסים גבוהים יותר, המיסים האלה יקרסמו ברנטה בעקב הפגיעה בתמריצים, תוכל לקחת נתח גדול יותר אבל מיוגה מצומצמת יותר. לחילופין, הממשלה תוריד את המיסים או תטיל או תבחר במערכת פחות אגרסיבית, היא תוכל להגדיל את גודל העוגה אבל כמובן לקחת נתח קטן יותר, ולכן יש פה דילמה, דילמה בין גודל העוגה מחד לבין הנתח של הממשלה או government take, אותו מושג שהוזכר קודם לכן על ידי איתן ושאול. וכאמור, השאלה היא איך עושים את זה בצורה אופטימלית, בצורה מיטבית, איך מגיעים למיצוי הטוב ביותר, ועל זה אני ארצה להרחיב. השאלה הבסיסית היא מהו מבנה המס הרצוי, וכפי שנאמר כבר קודם לכן, התיאוריה הכלכלית מלמדת אותנו שהדרך היעילה ביותר להטיל מס, היא להטיל מס על מה שנקרא pure profits או לרנטה הכלכלית. כדי להסביר את הרעיון, ואני אחזור לדוגמה הזאת בהמשך, תהיה דוגמה קנונית, בוא נחשוב על פירמה שרוצה להשקיע באיזשהו ענף, נניח ענף הגז, יכולה להרוויח רווח של 200, צורך עניין 200 מיליארד בסדרי גודל שאנחנו מדברים עליו, ולחילופין יש לה השקעה אלטרנטיבית, היא יכולה להשקיע את המשאבים שלה בענף אחר, לצורך העניין ענף התעשייה. ברור, ואני אתייחס לזה בהמשך, שהסיכון שגלום בענף הגז אולי שונה מהסיכון בענף אחר, לצורך העניין נשאיר את הנקודה הזאת לדיון בהמשך, אבל המשמעות של רווח כלכלי אומר שבעצם צריך לקחת בחשבון גם את העלויות האלטרנטיביות. כלומר, אם חברה נכנסת לענף הגז והרווח שלה הוא 200, הרווח הכלכלי שלה הוא 200 פחות הרווח שיכלה להרוויח באופן אלטרנטיבי במקום אחר, בענף אחר, למעשה זה ה-next best opportunity. זה הרווח הגבוה ביותר שיכולה להרוויח לאותם משאבים שהיא משקיעה בענף הגז, במכלול האלטרנטיבות האחרות שעומדות לרשותה. לכן במקרה, בדוגמה שלי, ענף הגז 200, ענף אלטרנטיבי 100, הרווח הכלכלי הוא לא 200 אלא 100. הטלת מס על הרנטה הכלכלית היא לא הטלת מס על ה-200, אלא הטלת מס על ה-100. על אותו פער או דיפרנס בין הרווח שלה בענף הגז לבין הרווח על הענף האלטרנטיבי. ולכן, גם אם נטיל מס מאוד מאוד גבוה על הרווח הכלכלי, על הדלטה הזאת בין ה-200 ל-100, גם אם יהיה שיעור כמעט confiscatory, כמעט 100%, עדיין לא יהיה תמריץ לפירמה לעזוב את ענף הגז ולעבור לענף האחר. בכיוון שלא הטלנו מס על הרווח אלא הרווח הכלכלי. רק לשם השוואה, אם היינו מטילים מס על הרווח של הפירמה ולא על הרווח הכלכלי, כלומר על הבסיס של 200, מספיק שהשיעור המס היה גדול מ-50%, שהרווח שלה בענף הגז, ושוב, זה מס ייחודי על ענף הגז, זה לא מס חברות שהוא across the board, והוא כמובן לא ישפיע על המעבר בין ענפים, זה מס ייחודי על הענף, היטל על הענף, אם נטיל היטל ייחודי על הענף שהוא מעל 50%, הרווח בניכוי מס יהיה פחות מ-100, ואז הפירמה פשוט תלך ותעבור לענף אחר. אז יש פה בעצם
פוטנציאל להימנע מעיוות במה שנקרא extensive margin, בשאלות הכניסה והיציאה לענף, וזה בעצם הבסיס או הרעיון שעומד מאחורי מיסוי רנטה או רווח עודף, רווח כלכלי ולא רווח חשבוני. כמו שאמרתי, במקרה כזה או התיאוריה הכלכלית מלמדת אותנו שבמקרה הזה בעצם גם אם נטיל מס מאוד מאוד גבוה, במקרה שלנו, במקרה של המתווה המוצע על ידי הוועדה, השיעור המקסימלי, שיעור המרבי הוא 60%, באופן תיאורטי אפשר היה להטיל מס הרבה יותר גבוה מזה, אני אעמוד על כך בהמשך למה אולי כדאי להימנע ממיסוי כל כך גבוה, למעשה לא יהיה תמריץ לחברה, במקרה זה החברה שנכנסת לענף הגז, לעבור ולעסוק בענף אחר. עכשיו, הבעיה היא, ואני אחזור גם לנושא הזה כשנדבר על התפקיד של תמלוגים, ואיתן הזכיר את זה קודם לכם, הבעיה היא שבפרקטיקה קשה מאוד למדוד רווח כלכלי, לכן גם חלק חשוב, אני חושב, בדוח של הוועדה, הוא לא רק הדוח עצמו, אלא גם האפנדיקסים או חוות דעת הנלוות, כמו חוות דעת של פינדייק, למי שמעוניין, שבאמת מתייחסת לשאלה איך מודדים תשואה מותאמת לסיכון וכולי, כדי למדוד או להעריך מה הוא באמת הרנטה הכלכלית, כי זו שאלה מהותית. נתייחס למודל שבעצם מוצע על ידי הוועדה, הוועדה מדברת בעצם על מדידה, על שימוש בקטרון של R-Factor, שהוא בעצם ניסיון למדוד את הרווח המצטבר, לא השוטף, לקחת בחשבון תשואה נורמלית על ההון העצמי בשיעור של 50%, שהתשואה הזאת בעצם משקפת את התשואה האלטרנטיבית המותאמת לסיכון, שכמובן גלומה בפרויקט, שהסיכון, כפי שנאמר כבר קודם לכן, תלוי גם בעלויות החיפוש, מרכיב מאוד משמעותי, שבעצם עיקר, חלק עיקר מהבעיה שלו הוא שהוא הופך להיות עלות שקועה, כלומר, משהו שאין לו שימוש אלטרנטיבי פעם שהוא כבר הושקע, ולמשל, לא התגלו מרבצים או לא התגלו משאבים. כמובן, סיכוי החשיפה, התנודתיות במחירים, שהיא לא רק רלוונטית לענף הגז, היא רלוונטית באופן אוניברסלי. הרעיון הבסיסי כאן הוא בעצם לנסות לתפוס מהי אותה רנטה כלכלית. עכשיו, גם בדוגמה שנתתי קודם לכן, והנה אני רוצה להדגיש את נושא פרמיית הסיכון, יכול להיות שענף הגז יש בו סיכון עודף על התעשייה או על ענף האלטרנטיבי, ולכן אותה רנטה של 100 היא בעצם כולה פרמיית סיכון. לכן, מה שצריך למדוד הוא את הרווח הכלכלי שהוא מותאם לסיכון, שהוא מנוקה בפרמיית הסיכון. כי אם במקרה הקודם שתיארתי, מתוך המרכיב של המאה, הפרש בין ה-200 ל-100, 50% מהמרכיב הזה הוא בעצם כולו, הוא נובע מפרמיית סיכון עודף, וענף הגז יחסית לענף אחר, במקרה כזה, אם הממשלה לא תזהה את המרכיב הזה, ותחשוב שהרווח הכלכלי הוא 100 ולא 50, הטלת מס מעל 50% בעצם תגרום לפירמה לעזוב את הענף, כי היא לא מקבלת תשואה הולמת על סיכון שגלום, סיכון העודף שגלום בענף הגז לעומת ענפים אחרים. לכן חשוב פה להגדיר את זה בצורה שהיא מותאמת לסיכון. אני חושב שמה שהוועדה ניסתה לעשות, היא באמת להתייחס לאותו מרכיב חשוב שיוצר סיכון מאוד גדול בפרויקטים מהסוג של גז, הבעיה של הסאנק קוסט בשילוב ה-uncertainty או אי-ודאות, ולכן היא עשתה את האפליפט הזה. והאפליפט הזה בעצם גורם לכך, הוועדה אומנם מגבילה שאחוז העלויות של החיפוש, מי שיקרא את הדוח בדקדוק, לא יכול לעלות על 10% מסך העלויות, ולכן בעצם באופן אפקטיבי, מחישוב שלי, תקנו אותי אם אני טועה, השיעור הנורמלי, האפקטיבי, הוא בעצם 57.5%. כי בעצם צריך לקחת בחשבון שעל כל שקל שמושקע בחיפוש, התשואה הנורמלית היא לא 50% אלא 125%, 1.5 בריבוע. אוקיי? אז המשמעות היא בעצם שהאפליפט הזה בעצם מגדיל את הבנצ'מארק הנורמלי, אותו רווח מותאם לסיכון, כדי בעצם לאפשר או להכיר בעובדה שרק רווח שהוא מעל הסף הזה, סף הרווחיות הזה, הוא אכן רווח עודף, רווח שמשקף רנטה כלכלית, ומיסוי שלו באמת לא יפגע בתמריצים, במקרה הזה תמריץ בסיסי מאוד של כניסה ויציאה לענף. שאלה שמתבקשת שעולה מהקונטקסט הזה היא כמובן, אוקיי, רנטה כלכלית, למה לא להטיל מס של 100%? התשובה אני חושב ניתנה בה, אולי שאלת המידתיות או הבנצ'מרקינג, ניתנה קודם לכן, המטרה בסופו של דבר היא לא להפוך את ישראל למין פריה, כזה למין מקום שאף אחד לא רוצה לבוא להשקיע בו, שוברים את כל הכללים, פוגעים בעקרונות של זכויות קניין וכולי, רוצים ליצור מצב שמקיילים את המערכת לכך שגוברמנט טייק סביר יהיה דומה למדינות דומות לישראל, ולכן לא ממסים ברמה של 100%, מקיילים את המערכת וממסים בשיעור מרבי של 60% כדי להבטיח שהגוברמנט טייק בישראל דומה למדינות אחרות. לכן, למרות שלכאורה אפשר להטיל מס הרבה יותר גבוה, כי זו רנטה כלכלית, זו רווח עודף, אנחנו נעצרים במדרגה מרבית של 60%. השאלה כמובן שעולה, אחרי שהבנו שהמודל הוא בעצם מתבסס על מיסוי יעיל, של מיסוי של רווח עודף או רנטה כלכלית, היא למה להשאיר סרח עודף, ולהשאיר מכשירים אחרים שהם כן יוצרים עיוותים, ואיתן הזכיר קודם לכן, שתמלוגים הם בעצם מס על הכנסה ולא מס על רווח, זה לא לגמרי מדויק בגלל שהמחיר הוא פי הבאר, ואז בעצם מנקים חלק מההוצאות, לכן זה לא לגמרי מס על הכנסה, אבל ודאי שלא לוקחים, זה לא דומה למס על רווח כלכלי, לכן יש פה עיוותים, גם בהיקף ההשקעה, אולי גם בכלל בהשפעה על יציאה מהענף וכולי, ונשאלת השאלה, למה בכל זאת להשאיר לצד המודל החדש המוצע, שהוא מיסוי רנטה כלכלית, גם עם מסגרת של תמלוגים, אותה מסגרת שנקבעה כבר בשנות ה-50 בחוק הנפט.
והתשובה לזה היא כמובן מורכבת, יש בה מספר שיקולים. אני חושב שאיתן בעצמו קודם לכן הזכיר את העובדה שבעצם השארת התמלוגים קודם כל יוצרת איזשהו בקאפ למדינה, מבטיחה זרם של הכנסות או זזרים של הכנסות, גם בתקופות שעדיין הפרויקט לא הגיע לסף הרווחיות הנורמלי, אולי הוא אפילו נמצא באזור האדום של ההפסדים, וכמובן לא דורשת שינוי חקיקה בקונטקסט הרלוונטי הזה, אולי זה גם קשור לשאלת הרטרואקטיביות, למרות שאני לא חושב שזו הנקודה המהותית כאן, אבל, כפי שאמרתי כבר קודם לכן, הרעיון התיאורטי של מיסוי רנטה הוא לא כל כך טריוויאלי ביישום פרקטי, מכיוון שקשה מאוד הרבה פעמים לעמוד ולהעריך מהו גודל הפרמיית הסיכון הרלוונטית לענף וכולי, ולכן באיזשהו מובן אפשר לחשוב על תמלוגים כאיזשהו מנגנון בקאפ, מנגנון משלים, שבעצם מאפשר לממשלה, איתן נזכיר קודם לכן שאחת הבעיות הקשות בנושא הזה של מדידת רווח כלכלי, באמת ניפוח הוצאות, transfer pricing, כל מיני תרגילים חשבונאים, תרגילי מס, שבעצם בסופו של דבר חברות שיהיו אולי מאוד מאוד רווחיות ידווחו לגורמים הרלוונטיים רגולטוריים, רווחים שהם מתחת לסף הנורמלי, לא ישלמו מיסים, ובעצם ה-government take אפקטיבי יהיה אפס, למרות שעל הנייר יש לממשלה פוטנציאל מאוד גבוה לגבייה. ולכן מנגנון של תמלוגים הוא מנגנון שהרבה פחות נתון או חשוף למניפולציות, הוא הרבה יותר אפקטיבי, ובמובן הזה יכול לשרת את המטרה בצורה הרבה יותר טובה. מעבר לכך, אני רוצה להתייחס לנקודה שאולי אפשר לחשוב עליה בהמשך, עכשיו זה שלב השימועים, אז אני תורם את תרומתי, מנסה לתת איזשהו אינסייט אולי לכיוון של שכלול מנגנון התמלוגים. למעשה אפשר לחשוב על מבנה תמלוגים קצת יותר מתוחכם מהמסגרת הקיימת. והרעיון הבסיסי בתמלוגים, בוא נחשוב שנייה, הרעיון הבסיסי בתמלוגים הוא זה שהמס הוא על הכנסה ולא על רווח, והוא יוצר פגיעה בתמריצים. לכאורה אפשר לחשוב על מנגנון שהוזכר בקונטקסט האמריקאי, שמנגנון של בונוס, או מין פיקס-פי כזה. תמלוגים שהם לא פונקציה של היקף התפוקה או היקף ההכנסות, אלא מין אפ-פרונט פי כזה שהוא לא תלוי בתפוקה, הוא משהו שבכלכלה אנחנו מכנים אותו מס גולגולת או למפסם, והוא לא תלוי בהתנהגות או בבחירות הכלכליות של המשקיעים. במובן הזה הוא לא יפגע בתמריצים, הבעיה עם מודל כזה שהוא מודל רגרסיבי. יותר מזה, אם אנחנו רוצים להשאיר מיזמים עם רמת רווחיות גבולית או בורדרליין בתוך הענף, המשמעות היא שצריך לקבוע את הפיקס פי הזה יחסית מאוד מאוד נמוך, ואז הדבר הזה כמובן פוגע ביכולת של הממשלה למצות חלק ניכר מהרנטה. מה שאני מציע לחשוב עליו הוא לחשוב על מודל שיאפשר מספר מסלולים. והרעיון הוא, בוא נחשוב שנייה על שני מיזמים, אחד מהם עם עלות נמוכה והשני עם עלות גבוהה, עלות הפקה. אז המיזם עם עלות הפקה הנמוכה, הצפי שלו הוא להגיע לתפוקה הרבה יותר גבוהה, לעומת מיזם עם עלות גבוהה, שהתפוקה בו תהיה הרבה יותר נמוכה. עכשיו אפשר לחשוב על שני מסלולים, קצת דומה למה שקורה בחברות טלפונים למשל. יש לנו מסלול אחד שהוא מסלול שבו יש פיקס פי, שהוא כמובן לא יוצר עיוותים, ובאופן טבעי, ומרכיב, מסלול שיש פה פיקס פי, אבל אין בו מרכיב של תמלוגים משתנים. כלומר, יש פה רק מין בונוס כזה, או מחיר קבוע, ואין בו מרכיב משתנה. כמובן שהמודל כזה יותר יתאים לחברה שיש לה תפוקה יחסית גדולה. לעומת זאת, מודל אלטרנטיבי שבו המרכיב הקבוע הוא מופחת, ולעומת זאת יש לנו מרכיב משתנה, תמלוגים, כמו במתכונת שאנחנו מכירים אותה, שהוא יותר יתאים לאותו מיזם, או לאותה פירמה שמשקיעה בפרויקט שהעלויות שלו גבוהות יותר והתפוקה היא נמוכה יותר. כמובן שמנגנון כזה, לצד העובדה שהוא יוצר עיוותים, הוא יפגע בתמריצים של הפירמה במיזם עם התפוקה הנמוכה יותר, בסופו של דבר יביא בכל זאת, בסך הכל, למיצוי טוב יותר של הרנטה, ויאפשר באמת את המבנה הפרוגרסיבי, שאפשר באמת לממשלה לקחת רנטה, נתח גדול יותר מהרנטה של הפירמה עם הרווחיות הגבוהה יותר, בלי לפגוע ברווחיות של הפירמה עם הרווחיות הנמוכה יותר. מעבר לנקודה הזאת, נקודה שאני חושב מאוד מאוד מהותית, ואני חושב שחשוב לקחת אותה בחשבון במסגרת המתכונת של נסות שכלול המודל הזה של התמלוגים במתכונת הסופית, אולי בדוח הסופי של הוועדה, הוא ההשפעה של תמלוגים על קצב ההפקה. אחת התיאוריות הקלאסיות בכלכלה, התיאוריה שמיוחסת להוטלינג, מדברת על קצב ההפקה האופטימלי, ה-extraction pace האופטימלי של, של, של משאב טבע מתכלה. כשהרעיון הבסיסי הוא רעיון מאוד פשוט, בעצם יזם ומשקיע צריך להיות אדיש בין להשאיר את היחידה בקרקע היום או, באדמה, או בים היום, לבין להפיק אותה בתקופה הבאה. כלומר, האם להפיק אותה היום או להשאיר אותה לתקופה הבאה. כשהכלל האופטימלי אומר, הכלל האופטימלי הכלכלי אומר שהרווח השולי, כלומר התוספת לרווח בגין הפקה של יחידה נוספת בשוליים, חייב לגדול בדיוק בשער הריבית או שער היוון, שהפירמה משתמשת בו לשם היוון תזרים המזומנים שלה. עכשיו, הכלל הזה בעצם שוב מבטיח שבשוליים המשקיע יהיה אדיש בין להפיק היום להפיק מחר. עכשיו, ברור שקביעת מבנה איטי של תמלוגים תשפיע כמובן על קצב ההפקה, והדבר הזה הוא כמובן נקודה מאוד מאוד חשובה. רק כדי להדגים את הרעיון, בואו נחשוב על מודל תמלוגים שהוא באמת פונקציה של הכנסה.
כן? מודל כזה בעצם יהיה מושפע מאוד מתוואי המחירים של אותו משאב טבע על פני זמן. למשל, אם המחיר של משאב הטבע יעלה מהר יותר מאשר שיעור היוון שמשמש לניקיון תזרים המזומנים של הפירמה, המשמעות היא שבמונחים של ערך נוכחי, בעצם התמלוגים יעלו על פני זמן, והדבר הזה כמובן יגרום לפירמה לרצות להקדים תזרימי מזומנים, או להפיק מהר יותר, בקצב מהיר מדי, להאיץ את קצב ההפקה, וכמובן להפך. עכשיו, באופן כללי, מנגנון ניטרלי של תמלוגים צריך לשמור על הערך הנוכחי של התמלוגים קבוע על פני זמן, וברור שבאופן עקרוני, כשחושבים על איך לקבוע את המבנה האופטימלי של תמלוגים, צריך לקחת בחשבון שלא בהכרח שיעור הניקיון של הממשלה שווה לשיעור הניקיון של המשקיע. רק דוגמה, המחשה של הרעיון, בוא נחשוב על פרויקט שהוא מוגבל בזמן, מה שבדרך כלל קורה, ונחשוב על התקופה האחרונה, נניח החוזה הוא ל-10 שנים, אפשר לעשות הפקה במשך 10 שנים, unlimited, ונסתכל על יחידת זמן האחרונה, השנה האחרונה. אני לא רואה כמה זמן נותר. אני אעיץ את קצב הדיבור, יש לי תמריץ. הרעיון הוא שבתקופה האחרונה, למעשה, המשקיע לא רואה option value, הוא לא רואה. נניח שהמדינה חושבת שיש, צריכה להיות עלייה דרמטית במחירים של המשאב בתקופה הבאה. מבחינת השיקול של המדינה, כדאי להשאיר את המשאב בקרקע, להפיק אותו רק בתקופה הבאה. המשקיע לא מתייחס בכלל לשיקול הזה. מבחינתו, הדיסקאונט פקטור על התקופה הבאה הוא 100%, הוא 0, כן? מבחינתו, אין option value, אין סיבה להשאיר משאב בקרקע, מכיוון שהוא לא רואה את הערך העתידי הפוטנציאלי שיש, וברור שדבר כזה הוא מאוד מאוד משמעותי. להתייחס בצורה יותר קונקרטית ל-R פקטור, R פקטור בעצם הוא מנגנון שמניח שיעור היוון של 0, כי הוא מודד את הכל במונחים שוטפים ולא עושה היוון של תזרימי המזומנים. המשמעות היא שבעצם למשקיעים יש פה תמריץ להקדים תזרים מזומנים, כדי להקטין את חבות המס שלהם, מכיוון שהשער הריבית הרלוונטי להיוון של המשקיעים הוא כמובן חיובי, הוא לא אפס, ולכן באמצעות העברת תזרים מזומנים או היצת קצב ההפקה לתקופות מוקדמות יותר, המשקיעים יכולים להוריד את חבות המס, להוריד את הרף מתחת לרמת חבות מס נמוכה יותר, והדבר הזה כמובן הוא עיוות, כן, הוא פגיעה בתמריצים של קצב ההפקה. כמובן שלמשל, תמלוגים במקרה הזה יכולים לשמש לפתרון הבעיה, אם אנחנו נדאג שהערך הנוכחי של התמלוגים ירד על פני זמן, כדי לעשות counter effect או offset לאותו תמריץ בסיסי אינרנטי של R-Factor System שגורם להצעת קצב ההפקה. אני רוצה להגיד כמה מילים ממש בקצירת העומר, אני יודע שזמני מוגבל, על פרוגרסיביות, כי הנושא הזה עלה. המודל, והוסבר כבר מקודם מהמודל, אני לא ארחיב את העירייה, בדרך כלל האסוציאציה שלנו שעולה לפרוגרסיביות הוא צדק חלוקתי. רבותיי, גבירותיי ורבותיי, טיפול בנושא צדק חלוקתי לא בא באמצעות מיסוי תאגידי, הוא בא באמצעות מיסוי פרסונלי. צריך לחשוב על סיבות אחרות או על רציונל אחר מאחורי הרעיון של פרוגרסיביות. אני רוצה לדבר בעיקר על רציונל אחד מרכזי, ולהזכיר גם רציונל נוסף שאני חושב הוזכר בצורה תמציתית על ידי הדוברים הקודמים. הרציונל הזה קשור לבעיית אי-עקיבות הדינמית, אני חושב שהיא הוזכרה או התייחסו אליה באופן עקיף קודם לכן. והרעיון הוא רעיון מאוד פשוט. בשלב ראשון, כשהדברים הם לוטים בערפל ואין, לא ברור אם יש משאב, אם יש פוטנציאל וכו', לממשלה יש תמריץ לתת תמריצים פיסקליים, פחת מואץ, ניקוי אזילה, הטבות אחרות וכו', כדי לעודד השקעה, לעודד יזמים להשקיע, לחפש וכו'. נניח שהגיעה הבשורה המשמחת ואכן התגלה שיש פוטנציאל או תגלית מסחרית וכו'. בשלב הזה, עלויות החיפוש הן כבר שקועות. הממשלה כבר לא צריכה להיות חרדה מכך שהיא תדיר את המשקיעים מהמיזם, אולי משקיעים פוטנציאלי בעתיד כן, ולזה נתייחס מיד. אבל למעשה הממשלה יכולה עכשיו לקחת את כל הקוואזי רנטה, את הרנטה שנותרה בפרויקט, ועדיין לא לפגוע בתמריצי החיפוש שכבר נעשו. ההשקעה בחיפוש כבר נעשתה. עכשיו, כמובן שמשקיעים רציונליים יצפו את הדבר הזה מאוד מועד, ובשיווי משקל של ציפיות רציונליות, למעשה הם ימנעו מן first place מהשקעה, וכיוון שאם הממשלה תיקח את כל הרנטה, משקיע פוטנציאלי כזה יישאר פשוט עם הפסד בגודל הוצאות החיפוש שלו. עכשיו, מה בעצם הממשלה משיגה באמצעות הפרוגרסיביות? זה סוג של commitment device. הממשלה בעצם אומרת, אני מראש קובעת שיעורים נמוכים, ובעצם בונה ממנגנון אוטומטי שיקח שיעורים גבוהים יותר בעתיד. הדבר הזה בעצם מקטין את התמריץ של הממשלה בהמשך, או לחשף ללחצים פוליטיים כדי להגדיל את ה-government take בגלל שהמיזם הוכיח את עצמו כרווחי. זה סוג של איזשהו שלקס או commitment device שהממשלה שמה על עצמה כדי ליצור איזשהו מחויבות כלפי משקיעים. יש לי כבר built-in בתוך המערכת, בתוך הסיסטם, את המנגנון הזה שלוקח, מגדיל את ה-government take כפונקציה של הרווחיות של הפרויקט. אני לא זקוקה לשינויי חקיקה, אני לא חשופה ללחצים פוליטיים שיקחו אותי למקומות האלה, והדבר הזה הוא כמובן דבר מאוד חשוב. שתי דקות. דקה. טוב. המבנה הפרוגרסיבי, עוד פעם, הנושא שעלה קודם לכן, הרצון הזה לשמר פרויקטים או הקושי במדידת הרנטה הכלכלית, אפשר להציג שוב את שיעורי המס הנמוכים ברמות רווחיות נמוכה משיקול של שמרנות
הרצון בעצם להימנע ממצבים שבהם פרויקטים שהם בורדרליין בעצם יצאו מענף וכולי. אבל אני חושב שחשוב לזכור שמערכת פרוגרסיבית יש בה עיוותים. והמבנה הפרוגרסיבי כרוך בשורה של עיוותים, רק לתת דוגמה לעיוות מהסוג הזה, השיטה של רינק פנסינג, שאומרת בעצם שהמיסוי ברמת מאגר, זה לא מה שעובד במס חברות, בעצם גורמת לזה שבעצם פרויקטים שונים יהיו חשופים לשיעורי מס שוליים שונים. עכשיו תחשבו על פירמה שמשקיעה בכמה מיזמים, לא מיוטשלי אקסקלוסיבי, משקיעה בכמה מיזמים. עכשיו כשהיא מחליטה אם להשקיע את השקל השולי במיזם א' או במיזם ב', היא רואה בעצם שיעור מס שולי אפקטיבי שונה בין מיזמים שונים, וכמובן הדבר גורם לעיוות. מעבר לזה, מערכת פרוגרסיבית היא גם מגדילה את המס האפקטיבי שמוטל על פרויקטים מסוכנים יחסית לפרויקטים לא מסוכנים. הדבר הזה כמובן יוצר עיוותים במה שנקרא intensive margin, במה שקורה בתוך הענף, לא בשאלה אם להיכנס או לצאת לענף, בשאלה איך להשקיע בתוך הענף, איזה פרויקטים לבחור מבין פרויקטים אפשריים או מיזמים אפשריים בתוך הענף. אבל מכיוון שאני מגיע לסיום, אז אני רוצה שוב לחזור לנקודה, ואני סליחה על החריגה הקלה בזמן. למעשה אני חושב שבסופו של דבר, וחשוב לזכור, שלא צריך להיכנס לניטי גריטי דיטיילס ולשאלות האם זה טיפה יותר פרוגרסיבי, פחות פרוגרסיבי, אגב למנטק צריך יותר גבוה או פחות גבוה. השורה התחתונה היא שיש פה מודל שהרציונל הכלכלי שלו הוא מבוסס, ואני חושב שהמסר העיקרי, ואנחנו נמצאים בירושלים, אני חושב שאין דרך יותר טובה לסיים את ההרצאה הזאת מלהזכיר את שי עגנון. לשי עגנון יש סתירה נפלאה שנקראת על המיסים. והסתירה הזאת מספרת את הסיפור על כך שהפקידים רוצים העלאה בשכר, ואז הממשלה מקימה ועדה שבודקת איך אפשר לגייס, להטיל מיסים. מדובר שם על מיסים על מקלות הליכה למשל, וכולי, סיפור מדהים, יפה יפה למי שמכיר. ואני חושב שהמסר של עגנון הוא מסר מאוד חשוב, ואני חושב שבאופן אירוני איתן יש לו, הוא יכול להסכים איתי, כי ב-1988 היה יושב ראש ועדה שנדמה לי גנזו את רוב המסקנות שלה. ואני חושב שהשורה התחתונה שהוועדה היא לא הפתרון, היא רק האמצעי כדי להשיג פתרון, ואם המסקנות לא יגנזו כנראה, אבל יתמסמסו באיזושהי צורה בגלל לחצים פוליטיים, או לחצים של גורמים אחרים, של אילי הון וגורמים אחרים, אני חושב שבסופו של דבר אנחנו נשפוך את התינוק עם המים. וכך אסיים. תודה רבה על ההקשבה. דניה טסו הדובר האחרון מפה, ואחר כך תכינו שאלות מאוד קצרות שלכם, ונבקש מאיתן ומשאולה. ערב טוב. קודם כל אני רוצה להודות למארגני הערב הזה, שראו לנכון לצרף גם תשומה פילוסופית לדיון. אני מקווה שהתשומה הזאת באמת תהיה לעניין. אני כל הזמן חשבתי לאורך כל הערב הזה אם מה שאני אגיד יהיה בכלל רלוונטי או לא, אבל אנחנו ננסה. אני רוצה להתייחס לשאלה המוסרית בעצם באופן בלתי תלוי בהיבט המשפטי ובהיבט הכלכלי. ויש בזה משהו קצת מלאכותי, כי אי אפשר לנתק לגמרי את השאלה המוסרית מהשאלה המשפטית והכלכלית. קודם כל, אם יש הסדר משפטי, אם יש חוק ואם יש חוזה, אז יש לנו כבר נימוק מוסרי אחד למה לפעול על פי החוק ולפעול על פי החוזה. ואי אפשר להתעלם מזה. גם אי אפשר להתעלם מפיזיביליות כלכלית. אם דבר הוא בלתי אפשרי מבחינה כלכלית, אז כל המוסר שיהיה בעולם יהיה לגמרי לא רלוונטי. עם זאת, אנחנו כן יכולים לחשוב על השאלות האלה, מנקודת מבט מוסרית, ביקורתית, למשל, גם על המערכת המשפט, לשאול, גם אם המערכת המשפט היא כזאת, אולי היא צריכה להיראות אחרת. לאיזה דברים בתוך המסגרת הפיזיביליות הכלכלה צריכה לשאוף וכן הלאה, ולכן אני הולך להסתכל על זה מהכיוון הזה. ואני רוצה לטעון שלוש טענות, אני מצטמצם למעט דברים, ובשעה מאוחרת הזאת אני לא חושב שאפשר לקלוט הרבה יותר. טענה ראשונה, לא מדובר כאן בכלל בבעלות או בזכות קניין, זה כבר נאמר מההיבט המשפטי שלא מדובר, זה נרצה גם לא מדובר מבחינה מוסרית. גם חברי הוועדה לא חשבו שמדובר בזכות קניין, אם הם דיברו על בעלות של מישהו, הם דיברו על הבעלות של המדינה. אני גם בזה לא לגמרי בטוח. מדברים הרבה על, בתולדות הפילוסופיה הפוליטית, על, ונושא זכויות הקניין, על ג'ון לוק ועל הרעיון שבעבודה, אנחנו יכולים לרכוש לעצמנו בעלות על דברים שלא היו בבעלות של אף אחד קודם לכן, גם משאבי הטבע, ועוד אנשים לפני לוק ואחרי לוק, מאותו זרם מחשבתי של זכויות טבעיות, חשבו שאפילו עצם ההחזקה שלנו בדבר, אם היינו ראשונים ואף אחד לא החזיק בו קודם, הופך את זה לשלנו. אני חושב שכל הדברים האלה הם לגמרי לא רלוונטיים לנושא הספציפי הזה, והם גם לא נכונים. הם לא נכונים בגלל שברגע שאנחנו רוכשים לעצמנו איזשהו נכס, איזשהו משאב טבעי, שהיה קודם פתוח לכולם, ואפשר, כל אחד היה יכול להשתמש בו, אנחנו צריכים להסביר באיזה מובן האינטרסים של כל האנשים האחרים מקבלים ביטוי ברכישה הזאת שלנו. למה זה שאני רוכש את זה לעצמי? מה קורה עם כל האחרים שהם עכשיו לא יכולים להשתמש יותר בנכס הזה?
ולכן אני חושב שלחשוב על משאבים טבעיים בכלל, במונחים של בעלות, הוא לגמרי לא רלוונטי, הוא לגמרי לא נכון. אגב, גם לא בעלות של המדינה. כן, יש אינטרסים של האזרחים, והאינטרסים האלה צריך לקחת בחשבון, כשמחליטים על ההסדר הנכון לגבי שימוש באותם משאבים טבעיים. אז זו הטענה הראשונה. הטענה השנייה, כיוון שאנחנו לא מדברים על בעלות, אנחנו מדברים על משהו אחר, וזו השאלה של חלוקה צודקת או חלוקה ראויה מבחינה מוסרית בין הזכיינים במקרה הזה לבין הציבור, או בין כלל האזרחים. אנחנו יכולים לחשוב על צדק חלוקתי מהסוג הזה, באמצעות של שני מונחים, שני מושגים מאוד חשובים. אחד זה המושג הגמול, באנגלית desert. לאדם מגיע משהו בגלל המאמצים שלו, בגלל התרומה שלו, בגלל איזשהו דבר שהוא עשה, שנראה בעינינו כראוי לשבח לפחות, ולא רק ראוי לשבח, גם ראוי לפרס, והגמול הזה הוא הפרס על אותו דבר שהוא עשה. הדרך אחרת לחשוב על צדק חלוקתי בהקשר הזה הוא הקשר של, הוא דרך מושג התמריץ. יש לנו עניין שבן אדם יעשה את אותם דברים, ולכן אנחנו ניתן לו, נבטיח לו בעצם, לקבל את אותם דברים כדי שהוא יעשה את אותם דברים שאנחנו מעוניינים בו. Okay. מושג הגמול הוא מושג שמביט לאחור. אנחנו מסתכלים מה היה עד עכשיו. ביצעת את כל הדברים האלה, התאמצת, עיזעת, השקעת, חשבת, ולכן מגיע לך מה שמגיע לך. מושג התמריץ הוא במבט לפנים. זאת אומרת, אנחנו רוצים שאתה תעשה את זה, רוצים שתתאמץ, רוצים שתזיע, רוצים שתיקח על עצמך את הסיכונים, ולכן אנחנו מבטיחים לך כבר עכשיו, ואולי אפילו נותנים לך, לא, מבטיחים לך כבר עכשיו שתקבל את אותם דברים עם העשייה. עכשיו, צריך לשים לב שאם, או, שתראה, אני אגיד גם דבר אחר. אני חושב שכמו, אני חושב, רוב הדיון בדוח של, של הוועדה שקראתי, בדוח הביניים, גם אני חושב שהמושג המרכזי כאן הוא תמריץ ולא גמול. ואם אנחנו חושבים את זה במבחינת תמריץ ולא גמול, מסתבר גם שהצדק הוא לא בין הציבור לבין הזכיינים. הזכיין לא יכול לטעון שנעשה לו עוול מבחינת הצדק אם הוא לא מקבל את התמריץ הראוי כדי שיעשה את מה שהוא יעשה. הציבור צריך לטעון שיש כאן איזשהו עוול אם הוא לא מקבל תמריץ מספיק גבוה. הצדק הוא בינינו, בין הציבור כולו, שאותם זכיינים יקבלו את התמריץ הראוי כדי שיעשה השימוש הטוב ביותר במשאבים עבור כולנו. זה מה שאנחנו רוצים לעשות, לשם אנחנו רוצים לחתור. הדבר הזה מקבל ביטוי, הרעיון התמריצי הזה מקבל ביטוי, למשל, בדיון שלנו בהקשר של הרנטה הכלכלית. אני אבין רנטה כלכלית לא כמו כלכלן, כמו פילוסוף, ואני אומר, רנטה כלכלית זה כל רווח שהוא לא נחוץ כדי להמריץ את האדם להכניס אותו לשוק. אם הוא לא נחוץ, בעצם זה לא צריך להיות שלו. באיזשהו מובן אנחנו צריכים לקבל את זה. יש כל מיני שיקולים למה איך אפשר לחשב את הרנטה הזאת, ולמה לא כדאי תמיד לקחת את כל הרנטה, וכל אני מקבל, אבל באופן בסיסי, מבחינת הצדק, אם מה שמעניין אותם זה תמריץ, כל הרנטה הזאת צריכה לעבור לחברה בכללותה. וזה השיקול של התמריץ. אגב, עוד דוגמה למה אנחנו לא חושבים במונחים של גמול, אילו היינו חושבים במונחים של גמול, אז לא היה מקום גם למיסוי פרוגרסיבי. כי הגמול על כל תוצר, הוא נשאר אותו דבר, לא משנה כמה יש שם, נכון? אם התאמצתי, אני מתאמץ ביחידה מסוים, שעות עבודה כדי להוציא את להפיק את הגז, והערך של הגז והתרומה שלו לחברה נשאר אותו דבר, לא משנה אם זה ה-BCM הראשון או ה-BCM ה-100 או ה-BCM ה-250. ולכן, אילו היינו חושבים במונחים של גמול, אז לא היה מקום למיסוי פרוגרסיבי, אלא למיסוי יחיד. אנחנו כן חושבים מיסוי פרוגרסיבי, דווקא בגלל שאתם חושבים שמעבר לסכומים מסוימים, כבר לא צריך להמריץ כל כך הרבה כדי להביא את אותם חברות להפיק, לחפש ולהפיק את הגז. אז זו הנקודה, רגע, עוד נקודה לגבי העניין של התמריץ. כיוון שאנחנו מדברים בתמריץ, הנקודה הזמן הקובעת היא לא אחרי מעשה, אלא לפני מעשה. אנחנו רוצים לשאול, את גובה התמריץ ייקבע לפני שמתחילים את העבודה, לפני שמוציאים את האגרה הראשונה ומשלמים את הרישיון הראשון כדי להתחיל לחפש, אז צריך להיקבע התמריץ. לכן יש איזשהו משהו בחוסר, אני מרגיש לא נוח עם העניין הרטרואקטיביות, או עניין, איתן נזכיר את עקרון ההסתמכות, או משהו מהסוג הזה.
יש כאן משהו מהדבר הזה. אנחנו לא יכולים, לא אומר שזה נעשה כאן מבחינה משפטית, אבל אנחנו לא יכולים לקבוע אחרי מעשה את הגמול הראוי. אנחנו יכולים לקבוע אותו אחרי מעשה, אבל אנחנו צריכים לחשוב על נקודת הזמן ההיא. נגיד, בנקודת הזמן ההיא, זה היה מספיק. נדמה לי שזה מה שנעשה בדוח הזה, אם אני הבנתי אותו נכון. אז זו הנקודה השנייה. הנקודה השלישית, וכאן אני בטוח שאני אאבד אתכם לגמרי, הנקודה השלישית היא שכיוון שאין כאן בעלות בכלל, לא של הזכיינים ולא של המדינה, אלא יש כאן אינטרסים של בני אדם לשימוש הטוב והמוצלח ביותר במשאבים האלה, מבחינה מוסרית אני חושב שראוי לשכפל את אותו מודל שקיים בין המדינה לבין הזכיינים. מקום שבו אנחנו מתמרצים את הזכיינים במידה הזאת הנחוצה כדי שאנחנו נוכל להפיק כמה שיותר מהמשאבים האלה, מתוך ניסיון לגלגל אליהם את העלויות ואת הסיכונים, שהם יקחו את זה על עצמם. אני חושב את אותו מודל צריך לשכפל במישור הגלובלי. אני חושב שהמדינה היא לוקחת על עצמה הסיכונים וחלק מהעלויות, אבל היא לא צריכה לקבל יותר ממה שנחוץ כדי לתמרץ את המדינה הזאת הריבונית, לקחת, להכניס, להיכנס לפרויקט הזה, ליזמות הזאת של הפקת המשאבים הטבעיים. כל השאר שייך לכל אזרחי העולם. לכל אזרחי העולם יש תביעה על משאבי הטבע, וזה לא משנה איפה הם נמצאו. כשם שהעובד, האדם הראשון שתפס לעצמו איזושהי חלקה, זה לא הופך להיות שלו, כך העובדה שמשאבי הטבע נמצאים דווקא בקרבת מדינה זו או אחרת, זה לא הופך להיות דווקא של אזרחים של אותה מדינה. אז זו הטענה השלישית והאחרונה. תודה. דני, אני לא חושב שאיבדת את כולם. אני אבקש מארבעת המדיינים לפנות את מקומם לאיתן ולשאול, ואני אבקש מהקהל שגילה סבלנות למופת עד עכשיו לגלות סבלנות עוד כמה דקות, ואלה שרוצים לשאול שאלות, אבל בשעה הזאת אנחנו מדברים על שאלות קצרות, ואם זה סטייטמנט, אז קצר מאוד מאוד, אבל אם זה שאלה זה עוד יותר טוב. ואם יש מישהו, לפני שאני פונה לשאול ואיתן, שיש להם בטח מה להגיב על מה שהם שמעו בינתיים, אז זה הזמן שלכם, דברו עכשיו או שלא תדברו יותר. גבי רוצה להיות ראשון, בבקשה. גבי, תקבל רמקול. לא עוזר. אם זה, אם ההיטל נקבע, נגיד, על שדה מסוים, עם נובל או עם מישהו, זה יהיה על פי, לפי המודל המוצע, על פי חוזה מיוחד איתם, או על פי כללים הקבועים מראש. כי הפחד שזה, השאלה היא מה החופש של הרגולטור לקבוע את ההיטל במקרה מסוים, והפחד שלי שאולי קצת קשור בזה, זה שאם אני היזם, אז במודל מסוים יש לי אינטרס ל-under-reporting, לדווח שהשדה הוא יותר קטן ממשהו באמת, על מנת למקסם את התגמול שלי. בבקשה, זה קרוב למיקרופון, אז זה נוח לי. שם שלי שחף, ואני רוצה לשאול שאלה כזאת. עוד מעט יהיו לנו כמויות ענקיות של דלק, דלק מזהם אוויר, דלק פולט גזי חממה. האם יש מקום לחייב את הממשלה שמקבלת את המיסים או את המשקיעים להשקיע באנרגיה סולארית כך שלא יהיה יותר מדי נזק לציבור מהשימוש בדלק שיהיה לנו? תודה רבה. איפה יש לנו כאן קרוב? אני מחפש שזה יעבור בקלות. אני רק רוצה לשאול, מה קורה במדינות קרובות אלינו, כמו סעודיה ונסיכויות הנפט לגבי תמלוגים, כי בכל זאת אנחנו באזור הזה, ולגבי הסיכון של המשקיעים, כמה באמת כסף שלהם וכמה זה כסף שהם גייסו בבורסה? כן, קצת שוויון בין המינים, כן. שלום, שמי דנה, אני מאדם טבע ודין. אני מצטרפת גם לשאלתו של האדון כאן מלפני. אנחנו גם שלחנו לכם מכתב לפני ההמלצות שפורסמו. גם לעניין אולי ייעוד הכספים לקרן מיוחדת שת,
תיושם לעניין אנרגיה סולארית או התייעלות אנרגטית למען הדורות הבאים שלא יוכלו ליהנות מהגז. שאלה נוספת היא, האם ההמלצות האלה ישימות גם על נושא התמלוגים של ים המלח, ואם לא, האם לא צריך להקים ועדה דחופה נוספת? בעינינו התמלוגים כרגע בעניין ים המלח הם שערורתי לא פחות ממה שקורה כרגע בעניין הגז. טוב, היו לי עוד שאלות, אבל אוקיי. אתן זכות דיבור. כן, תעביר, לאורך השורה יש שם גברת. זה אני לא בטוח. זה השקעה באיזשהו קופת ציבורית, ואנחנו לא נהנים מזה, זה לא שווה. תודה שקיבלתי את רשות הדיבור. קודם כל אני רוצה לברך את חברי הוועדה, זה דבר מאוד חשוב. ודבר שני, אין לי ספק שאני רוצה להמליץ משהו. אין לי ספק שיש פה איזושהי ראייה וחייב להיות תיקונים בחוק, ובמסגרת התיקונים בחוק אפשר בפירוש לתת פיצוי ליזמים. תודה. יש לכם, אני חושב, בין... כאן יש לנו עוד אחרון. אוקיי. שאלת התמלוגים מול המיסוי. אתה, עבדת הרבה זמן, ואחר כך את אחרונה, ואז אנחנו ניתן לכם את הדקות שתיקחו. כמה שתרצו. אחוז האלה שמחזיקים במניות של החברות האלה, כן, מהציבור. אם מדובר באחוז גבוה, אז גם זה ציבור, כן? פה מציגים כאן את העניין, הטייקונים נגד הציבור הכללי, כן? אבל האנשים האלה הם לקחו סיכון, כן? ולמעשה בכל השקעה יש סיכון, כן? פה הסיכון הוא מאוד קיצוני, כמעט גובל באימור. אז אם יש נתונים כאלה, כן? אני מבקש להציג את זה. תודה רבה. כן, אחרונה חביבה. הנה, עוזר לנו שם. הנה, הוא מביא לך את זה. שני נושאים. הראשון, הייתה תחושה בהצגת הדברים שאם יש איזשהו מנעד של תחום סבירות, הלכתם על הצד שבמנעד הזה, על הצד הגבוה לטובת היזמים, והשאלה למה להתחיל שם כנקודת פתיחה. והשאלה השנייה, יותר שאלה של הבהרה, אנחנו בעצם נשארים עם אותם תמלוגים היום, ואם אני מבינה נכון, אם המיסים מחכים לעוד עשור או אפילו יותר מזה, וזה מה שנקרא בבחינת הצ'פר יצמות, כי עד אז אפשר יהיה לשנות את החוק ולעשות עוד התאמות ולהפעיל לחצים ולשנות דברים, והשאלה אם לא היה כדאי יותר לעשות איזשהו איזון של משהו של יותר כאן ועכשיו. בבקשה. אני אתחיל וששינסקי ישלים ככל שימצא לנכון. אני אגע בכמה נקודות ברשותכם, קודם כל מהדברים שנאמרו קודם, ואחר כך אנסה לענות לרוב השאלות. א', נושא, אני רק אגיד לגבי העניין המשפטי, ואני לא משפטן, ראינו הרבה שינויים במדינות רבות בעולם בעשור, עשור וחצי האחרונים, שנבעו בעיקרם מהרצון לייצר מערכת פרוגרסיבית יותר, שנוגעת בעיקר להתמודדות עם שינויי מחירים דחופים ומשמעותיים של הגז או הנפט אל מול מה שקורה בעולם. ולכן כל שאלת האם מותר, האם אסור, עיקרון ההסתמכות וכולי, אני אומר פה בפה מלא, אותן חברות שטוענות היום שהדבר בלתי סביר, בלתי מוסרי ובלתי כל מה שאתם רוצים, קודחות ועובדות במדינות רבות בעולם שבהן עשו את הדברים האלה, דרך אגב, דמוקרטיות, נאורות, חלקן גם אירופאיות, לא, צריך לזכור את זה. אני רוצה להגיד דבר על המוסריות, דוקטור אטס, בלי, בזהירות, כי פילוסופיה פעם היה הצד החזק שלי, בדקנו את מאגר תמר ביום שהחליטו, שהתקבלה ההחלטה הכלכלית של היזמים לקדוח אותו, קרי להשקיע בו את ההשקעה שנעשתה עד כה,
שאני מזכיר לכם, זה אמנם היה במערכת הפיסקלית הקודמת, אבל הערכות הגז היו נמוכות בהרבה ממה שמצאו, למול המערכת החדשה. ואפלא ופלא מצאנו שהמערכת החדשה במצב הקיים מיטיבה עם היזמים מהמצב שבו הם החליטו על הקדיחה, ואם אני רגע הולך לעולם המוסריות, אז שמנו את עצמנו במקום שבו הייתה החלטה, ובדקנו האם התמריץ שנתנו במקרה הספציפי הזה, שכבר קרה, עונה או לא עונה על ההגדרה, ואנחנו חושבים שהוא עונה בצורה חד משמעית. אני אנסה לענות על כמה ש... אני אמרה את זה גם פרופסור עדיין, אני לא אחזור על זה, בטח לא מהפן המשפטי, אבל ההנחה היא חד משמעית, לא מדובר בקניין. הרצאה על הקניין הייתה מאלפת מבחינתי, וזה טוב לנו לדעת שגם לו היה מדובר בקניין המצב טוב, אבל חד משמעית, אנחנו לא מתייחסים לגז במאגרים האלה כקניין של היזמים, אלא אני לא אכנס לשאלה האם זה קניין של פועלי כל העולם מתאחד, או של המדינה, או של אזרחי המדינה, אבל של היזמים הוא לא. קודם כל, אנחנו לא קובעים חוזים, אין פה חוזים, זה כללים קבועים מראש לכל היזמים. לשאלה ששאלת, האם יש סיכוי או סיכון שהכללים האלה ישתנו בהמשך, וזה גם עונה לך, כי יש סיכוי. למדינה יש סוברנות לקבוע מערכת פיסקלית כמו שהיא רואה לנכון. הסבירות, וגם מה שאנחנו רואים בעולם, שמערכות כאלה לא משתנות חדשות לבקרים. הן לא משתנות כל שנתיים, שלוש, ארבע, חמש. משתנות כל כמה עשורים לפעמים, כי דברים קורים. יכול להיות שיהיו שינויים טכנולוגיים שיעשו את זה, טכנולוגיות אנרגיה חדשות, דברים האלה יכולים לקרות, אבל ככלל לא מדובר על חוזה עם חברות. גם בכללים הפיסקליים החדשים אין הבטחה לאף אחד שאלה הכללים מפה ועל המאה השנים הקרובות. הדעת נותנת שכשמדינה משנה באופן קיצוני לדעתנו, אבל נכון, את הכללים הפיסקליים הקיימים לכללים חדשים, הם לא ישתנו שנתיים אחר כך. זה לא דבר שנעשה במדינות רבות, השלכה של דבר כזה, יש לה השלכה דרך אגב על הרצון שמשקיעים להיכנס. אבל להגיד שאחת ל-60 שנה לא נכון או לא, או בעייתי לשנות הכללים, אני חושב שאף אחד לא יגיד. לגבי השאלות על הדלק המזהם, גם אדם טבע ודין וגם אדוני, אני אגיד שני דברים. קודם כל גז, רק שנדע כולנו, מזהם הרבה פחות מכל שאר הדלקים שאנחנו משתמשים בהם. ועצם המעבר לגז, למשק הישראלי, מעבר ל... צד הכלכלי שהוא יותר זול והניצולת שלו יותר טובה, הוא גם משחרר הרבה פחות מזהמים לאוויר. אז עצם הדבר הזה מביא אותנו למצב הרבה יותר טוב. השאלה של ההשקעה באנרגיה סולארית היא שאלה שהמדינה צריכה לשקול, אני חושב, במנותק מהשאלה הזאת. המדינה החליטה על אחוזים מסוימים בהחלטת ממשלה, אם אני זוכר נכון, 10% אנרגיות מתחדשות עד שנה מסוימת, אבל עד יתפסו אותי במילה, ויכולה להחליט דבר אחר. אני לא הייתי מציע לקשור בין זה ובין זה, גם לאור זה שאנחנו רואים שההכנסות, רוב ההכנסות, הגיעו עוד עשור, ואין לנו כוונה לחכות עשור כדי להשקיע באנרגיות אחרות. אבל כשמסתכלים על מה שקורה בעולם, ועל הכיוונים בעולם, בעולם המודרני נדבר, אני לא מדבר על העולם הלא מפותח, ששם המצב הרבה יותר גרוע, אנחנו רואים הליכה לכיוון אנרגיות מתחדשות, עדיין, לצערי הרב, הטכנולוגיות הן לא כאלה שמאפשרות שימוש של אחוזים מאוד גבוהים באנרגיות האלה, אבל אנחנו הולכים לשם. אני לא חושב שנכון לקרוך דבר בדבר, בטח לא לאור ההערה הנכונה, שרוב הכספים פה יגיעו עוד עשור, ואין לנו כוונה לחגות את העשור הזה. תראו, כל שאלת המשקיעים הפרטיים בחברות האלה, בשותפויות, אני אגיד אליה מילה, אשתדל להיות זהיר במילותיי. אני, קודם כל רק למען הסדר הטוב, הרשות ניירות ערך לפני כמה חודשים למיטב ידיעתי, פרסמה הודעה שבה אומרת שהיא מעריכה שהערך המניות של החברות האלה הוא לא משקף את התשואה הנראית בשוק וכולי, קרי, יש איזושהי בועה בעניין הזה. אמרה, לא אני אמרתי, אני לא מומחה בזה ואין לי גם סמכות להגיד זה, והרשות ניירות ערך אמרה את זה, אז למה לא להשתמש מה שהיא אמרה? ומעבר לזה, אני לא ממליץ לאף אחד, לא בגז, בכל דבר, להשקיע באפיק אחד את כל הונו. ואם מישהו עושה את זה, בין אם מדובר באדם או ב-10,000 איש, אני לא חושב שזה השיקול שהחברה, המדינה, האזרחים צריכים לשקול, בבואם לקבל החלטה איך הון מתחלק בין האזרחים או בין ה...
חושב שאזרחים זה, או התושבים במדינה, לבין היזמים. עכשיו, היזמים הולכים לבורסה, זה נכון. מגייסים כספים בורסה, גם זה נכון. בין המצב הזה, שבו יכול להיות שיש 10,000 איש, ואין לי מושג דרך אגב מה המספר, אני לא יודע להגיד מה המספר, אני מניח שהמספר נמצא ברשות ניירות ערך, לבין ההחלטה העקרונית, אני לא חושב שיש דבר וחצי דבר. דרך אגב, גם כשהסתכלנו על מה קרה למניות, אני, עד היום לדעתי, חוץ מחברה אחת שיש לה בעיות אחרות שלא קשורות לזה, הייתה ירידה חדה ואחר כך עלייה חדה, והיום הן נמצאות בערך במצב, קצת פחות במצב שלפני הוועדה, ודרך אגב זה לחלוטין לא רלוונטי. כשאינטל נפלה, אני במקרה הייתי עובד אינטל, מ-70 דולר ל-17 דולר, מי שהשקיע באינטל חטף מכה קשה. עובדי אינטל דאז חטפו מכה קשה שהיו להם אופציות ומניות. אלה החיים, ההחלטה על משטר פיסקלי לא יכולה להתרחש או להתחשב בהשקעה של כמה עשרות, מאות, אלפי אנשים שהחליטו להשקיע את עונם באפיק מאוד ספציפי. אני ממליץ לכולם, דרך אגב, לעשות את זה בצורה זהירה יותר. זה נכון שהרווחים לעתים נמוכים יותר, אבל גם הסיכונים נמוכים יותר. לגבי המדינות הקרובות אני אגיד שתי מילים. יש מדינות קרובות שלא התייחסנו אליהן. השאלה של government take לעומת, יהיה זהיר ואומר, שייכים טייק, אני לא בטוח שהיא שיש הבדל או רלוונטיות. כן בדקנו מדינות באזור הים התיכון, לדוגמה לוב. לוב לקחה את ה-government take הגדול ביותר, דרך אגב במכרז. 93% government take במכרז, היא עשתה מכרז. מדינה כביכול לא נאורה, עשתה מכרז, אפשר ללמוד ממנה כמה דברים, אבל בדקנו מדינות גם לידינו, גם דומות לנו כלכלית, גם דומות לנו מבחינת המאפיינים של הגז, יש הרבה מאוד אספקטים מבחינה הזאת, אבל מה עושה ערב הסעודית למיטב זיכרוני לא היה בבדיקה, אפשר ללמוד מהם הרבה דברים, אני לא בטוח שבעניין הזה אנחנו רוצים לדמות להם. לגבי כל שאלת המחצבים האחרים, אני אהיה זהיר ואומר, הוועדה הזאת יש לה מנדט מאוד מסוים. היא קיבלה מנדט להתעסק בנפט ובגז. והשאלה שהעלית ואחרים מעלים, ראויה לידון, אני מניח, שתידון גם, כאשר הממשלה תבוא להחליט האם ואיך היא מקבלת את המלצות הוועדה. אני מניח שיבוא לפתחה גם שאלת רלוונטיות מסקנות הוועדה לענפים אחרים. דרך אגב, יש שונות אדירה בין הענף שהזכרת לענף הזה, אבל אני לא נכנס לשונות. זו לא הסמכות של הוועדה, והוועדה מקפידה בעניין הזה להישאר בסמכויות שנתונות לה. וכמו שהחלטנו להתעסק גם בפרויקטים הקיימים, למרות שיש אנשים שלא רצו שיתעסקו בהם, כי כתב המינוי של הוועדה הסמיך את הוועדה להתעסק בהם, אנחנו לא מתעסקים בדברים שלא בכתב המינוי, ולכן שאלה במקומה, אני חושב שהיא צריכה לבוא לפתחם של מקבלי ההחלטות או לקובעי המדיניות במדינה, אבל עוד חזון למועד, כשנביא את הדוח הסופי והוא יידון, אני מקווה בממשלה, אני מניח שהשאלה הזאת תעלה וראוי להעלות אותה לדיון ציבורי. צ'ק הביתה לצערי אנחנו לא רואים עולם שזה... אני אענה, אני אענה. גברתי, אני אענה. אנחנו מאמינים ש... דרך אגב, אני חייב להודות ברמה האישית שבדרך כלל מתקיפים... שנייה, גברתי, אני אנסה לענות. בסוף... כל הכנסות המדינה הן מהציבור, בוא נתחיל מזה. וכל החלוקה של התקציב היא מהציבור. אנחנו, כשאנחנו מחלקים, לא רק משאב טבע, גם המיסים בישראל, התקציב האחרון הוא יותר מ-300 מיליארד שקל, כולו הוא או ממיסים שלקחנו מהאזרחים, או מהלוואות שלקחנו על סמך מיסים שנקבל בעתיד מהאזרחים. והחלוקה שהממשלה באישור הכנסת עושה לכספים האלה, מתיימרת, אני לא אגיד עושה, אלא מתיימרת, לעשות חלוקה הכי נכונה כדי להביא לחינוך ברמה גבוהה, בריאות ברמה גבוהה, ביטחון ברמה גבוהה וכולי וכולי וכולי. אין כוונה להעביר את הכסף הזה ישירות לאזרח, יש כוונה שהוא ייכנס לתוך השקעות. יש גם זה נכון, אבל בכל זאת את העניין הכלכלי אולי כדאי להעביר. לגבי פיצוי ליזמים, אז אמרו פה לפניי, אנחנו עדיין חושבים שבמנגנון שהצענו יש ליזמים הרבה מאוד סיבות להשקיע, לפתח ולהוציא גז מהאדמה,
ולמכור אותו במחיר סביר לשוק ולקבל על רווחים גבוהים. אין לנו מחשבה על פיצוי ליזמים, אנחנו חושבים שהמערכת הנוכחית שהצענו מייצרת מספיק תמריצים ורווחים ליזמים. אני חושב, השתדלתי לענות לרוב השאלות, שאלה הגברת פה שני דברים. אחד, אנחנו לא חושבים שאנחנו לצד הגבוה ליזמים. אנחנו חושבים שהגענו לתוצאה שמקצועית נראית לנו הכי נכונה. אנחנו גם, אני אומר את זה בצורה ברורה וכולם יודעים את זה, כוונת התהליך עכשיו ששמיעת עמדות הציבור היא לא לנהל מסע ומתן עם מי מהצדדים. היא ללמוד, כי אנחנו לא חושבים, למרות החברים, ואני לא חבר, אז מותר לי להגיד את זה, המאוד מכובדים וחכמים של הוועדה, אנחנו לא חושבים שכל החוכמה אצלנו. יכול להיות שפספסנו דברים, יכול להיות שלא ראינו דברים, יכול להיות שהנתונים שהוצגו בפנינו, שאנחנו ליקטנו, אינם משקפים את כל התמונה, והמטרה היא לשמוע. אין פה מסע ומתן. לא התחלנו בצד גבוה כדי לרדת, או התחלנו נמוך כדי לעלות, לחלוטין לא הצענו. זה מה שחשבנו, זהו האיזון הנכון ביותר, במכלול השיקולים שהוצגו פה. לגבי האיזון בין הזמנים, חד משמעי, אחד העקרונות שהוצגו גם בהתחלה, היה קודם כל להחזיר השקעה ליזם בין השאר, כדי שיוכל ללכת לבנקים ולממן את הפרויקט שהוא מאוד יקר, ודורש מימון נרחב מהבנקים, ורק אחר כך להביא את הכסף לציבור או למדינה. עוד פעם, המחשבה שבסוף הנכס הזה הוא של המדינה, הוא לא של הדור הזה ולא של הדור הבא, הוא של כל הדורות. והשאלה עכשיו ששמונה או עשר שנים מהיום, בראייה ארוכת טווח, אין לה משמעות אמיתית כשמסתכלים על המערכת הכללית. אני חושב שהגיע הזמן לסיים, יש לי הרגשה. אז אני רק אומר שתי מילים. שאול ענה... סליחה, שאול, אמרתי, אני חושב שהגיע הזמן לסיים, מסתכל עליכם, הגיע הזמן שנסיים. אני מודה לכם על ההערות. אני רק אומר דבר אחד או שניים להוסיף. שאול ענה בעצם על כל השאלות הספציפיות. רוצה להגיד לתומר משהו לגבי הבונוס, לגבי המכרזים. השיטה שבה, תיארנו לכם את השיטה שבה נותנים רישיונות בחינם, היתר ורישיון ואחר כך חזקה. לפי החוק גם, אגב, לכל חברה יכולה להיות לחברה אחת גם רק 12 רישיונות. למעשה לחברות האחיות של דלק ונובל יש למעשה מעל 20 רישיונות. זה חוקי, יש מועצת הנפט יכולה לאשר חריגים, עדיין יש שאלה איך זה נוצר ולמה זה נוצר. אגב, משרד תשתיות יכול לבקש חזרה רישיונות במידה ולא עמדו בתוכנית העבודה, ולפי מה שהם הודיעו הם מבקשים את זה. איך בדיוק ומי יחליט על איזה רישיונות מחזירים? זאת שאלה שאני לא יכול לענות עליה, הם יענו עליה. האם עכשיו זה זמן לשנות את השיטה, כיוון שיש תור כזה וכזאת התנפלות, וחלק יגידו בועה, על הרישיונות, האם עכשיו כדאי לעשות מכרזים? תיאורטית אפשר לדבר, אגב, המכרזים לא חייבים להיות כמו בארצות הברית על כסף, אפשר להגיד מכרזים שבו מתחרים למשל על מה שהמדינה תקבל, כל המרבה במחיר וכו', יש הרבה שיטות של מכרזים. יש לי עכשיו בעיה, זאת אומרת, בגדול, בעניין הזה, כמו שאומרים בלשון העם, יכול להיות שהסוסים כבר ברחו מהעורווה. ראיתם את הים, ראיתם את הדוגמה של הים, שהוא מלא ברישיונות? המצב היום הוא מצב של מצב אסימטרי. החברות הקיימות, יש להם כוח ויש להם אינפורמציה על המצב הגיאולוגי, הרבה יותר מאשר כל מי שייכנס. אגב, לא צריך להתפלא, לפעמים גם שומעים את הטענה, לא רואים פה תור של חברות אחרות. כמובן, ראיתם את התמונה בים של כל הרישיונות. מי יכול להיכנס בתור במשבצות הלבנות שנשארו שם בין הרישיונות הקיימים? על בעיקר יש להם היום אינפורמציה ולכן גם כוח הרבה יותר גדול. ואם היום יתחילו במכרזים, אני לא חושב שהמכרזים הם על בסיס שווה בין חדשים ובין הקיימים. זאת בעיה. אני רק מעלה את זה כבעיה, אני לא אומר שאני נגד, אבל שמעתי שמדברים על שינוי השיטה. היום, לצערנו, המצב מאוד בעייתי מבחינת להתחיל בשינוי השיטה. לגבי הייעוד, רק מילה אחת, גדעון אשת טועה. בכתב המינוי של הוועדה יש התייחסות לעניין של לא ייעוד הכספים, אלא למצב המקרו-כלכלי, שהוועדה תיתן דעתה למצב וכו'. אבל אני עדיין חושב שאולי נבון. השאלה של הייעוד, השאלה עם הוועדה, יש לה את האקספרטיזה, את היתרונות שיש לנו. בכל השאלות המקצועיות, שמעתם מה אנחנו, אני חושב שהיינו על קרקע מוצקה.
שאלת הייעוד, האם לעשות קרן, יש אגב הוצאת חוק פטרית של שלי יחימוביץ' להקים קרן, היא כבר הקציעה את המבנה עם מבנה הנהלה, נגיד בנק ישראל בהנהלה ומועצה וכולי, כדוגמת נורווגיה שהקימה קרן לדורות העתידיים, יש הרבה מה לומר בעד זה, אבל השאלה אם הוועדה היא הרשות, אם יש לנו את הכובע הזה להקצה משטר דמוקרטי, בסופו של דבר זה הממשלה והכנסת שצריכים להחליט על הייעוד. אפשר אולי לומר כמה מילים, אבל זאת, אני מרגיש, לפחות כאן אני אומר אישית, לא, לא, לא דנו בזה בצורה מקיפה בשום פנים, אבל אני אומר, יש לי הרגשה שאולי כאן אנחנו חורגים מהמומחיות של הוועדה. במילה האחרונה אני רק אומר על היציבות, כי אמרו כאן כמה פעמים, משנים ניסים, משנים זה מכניס אי יציבות. אני חושב שבהבנת המונח יציבות ברמה, במובן הרבה יותר כללי, מדינת ישראל אילו הייתה נשארת, ואני מקווה שזה לא יקרה, תישאר במצב של היום, אי היציבות הרבה יותר גדולה, שהציבור הישראלי יראה, תארו לעצמכם שישארו הכללים הנוכחיים, שהם משלמים תמלוגים של 11%, ותו לא, ולא יהיה שינוי, כי אז אלא יישאר, הכל יישאר. ויהיו הרווחים שצפויים לי שכנס מתמר ואחר כך מלוויתן וכולי ומכולם. אני חושב שאי היציבות החברתית והפוליטית במדינת ישראל תהיה הרבה יותר גדולה והרבה יותר חריפה מאשר אם יתקבלו ההמלצות של הוועדה. תודה. אני רוצה להגיד תודה לכולכם שישבתם פה שעתיים וחצי והקשבתם, ולאיתן שכתב דוח שעוד יכתבו עליו, ואנחנו נקווה שהוא גם יעבור במהירות. תודה, תודה. להתראות. אריה, תודה.